מה הטעות הגדולה ביותר שישראלים עושים לגוף שלהם בלי להבין? ישראלים ספציפית. אני חושב שהיום הטעויות הן די דומות בהרבה מקומות. הטעות היא הסתכלות צרה של עבד ואדון שקצת התחלפו, כאילו יש את המשפט הזה שהגוף שלי בוגד בי. בעצם הבגידה קורית הרבה לפני שלנו בגוף. אז אנחנו חווים את זה כאיזושהי בגידה של הגוף, ואת הגוף הוא אנחנו. הגוף הוא לא משרת שלנו, הגוף הוא חלק מהותי וקרדינלי, שאנחנו לא מצליחים להפריד אותו בשום צורה, אבל מאז דקארט אנחנו עדיין תקועים על אותה הפרדה, בגלל שאנחנו יכולים לתחום אותה ולהראות, פה הגוף מתחיל, פה הגוף נגמר, ופה אנחנו לא יודעים מה יש, אז אנחנו נוטים לחשוב שיש הפרדה, אבל בעצם אין הפרדה. והנושא הזה של להיות בגוף הוא לא באמת נמצא ונוכח אצל רוב האנשים. אז הולכים, עושים איזושהי פעילות, exercise, דברים צרים, לא באמת דברים של למען עצמנו, ברמה הפיזית, ברמה הגופנית. והגוף לאט לאט מתחיל לתת סימנים ולדבר על זה, עם כל מיני סימנים קטנים בהתחלה, לפעמים זה לא, לפעמים זה מגיע בסימן גדול, בבום, זה יכול להיות מחלות, זה יכול להיות כאבים קטנים, זה יכול להיות דיכאון וחוסר משמעות שממש עולים מהגוף, מהפיזיות. אז זו הטעות, ההתייחסות הכי בסיסית הזו שהיא נורא נורא צרה, ורק כשמשהו קורה, אנחנו הולכים לטפל בגוף, אנחנו עובדים על הגוף, או שאנחנו מאמנים אספקט מאוד מאוד צר מכל הספקטרום של הגוף, על פי ההגדרות הטרנדיות, על פי אותה תפיסה. אז קודם כל, אתה בעצם גורו בינלאומי לתנועה ולהתעסקות עם הגוף, אם יורשה, אתה יודע, האלבונה של מחמאה, אבל, ואימנת את קונור מגרגור וכל מיני דברים כאלה, אני אשמח עוד שניכנס לדברים האלה. נגעת פה פשוט באימון, וזה משהו שאני רוצה שעוד נשאיר את זה לעוד מעט, כי קודם כל יש טעויות ברמה יותר הישרדותית, ואתה נגעת במשהו שממש מרתק אותי, אמרת את המונח עבד ובעצם שליט שלו, איש היפוך. מה התכוונת? בעצם הגוף, יש היפוך תפקידים ביני לבין הגוף שלי? אנחנו לא מסתכלים על הדברים, גם על הגוף, מתוך איזושהי נקודה יציבה. יש לנו אשליה של יציבות מסוימת. מישהו הצביע עליך ואמר דניאל, דניאל, דניאל. מגיל מאוד צעיר. ואתה מסתכל למטה ואתה רואה את הדבר הזה. ולאט לאט נוצרת לולאה של משמעות כלשהי, שהיא פונקציונלית, היא מתפקדת לרמה מסוימת. ומהמקום הזה אנחנו כביכול יודעים. אנחנו יודעים. בעצם אנחנו לא יודעים, אבל יש לנו איזושהי תחושה שאנחנו יודעים, ומשם אנחנו גם הולכים לתוך הגוף, עובדים עם הגוף, ובעצם דורשים מהגוף. דורשים מהגוף דברים. הרבה פעמים אנחנו לדוגמה לא רוצים להשתנות, אבל אנחנו דורשים מהגוף שינויים. אז אנחנו מכריחים אותו להשתנות עם כימיקלים מסוימים, או עם שיטות אימון מסוימות. אנשים הולכים כן, איך אומרים? The hamster wheel, כן? הולכים להתאמן בחדרי הכושר הזויים, הזויים האלה. או לחילופין עושים משהו שנראה אולי מאוד שונה, אבל הוא בעצם מאוד דומה בהתנהלות שלו. בחוף הים או במקום אחר, או אפילו שיעור יוגה. אבל מה שנקרא, we're checked out. אנחנו לא באמת נוכחים בתוך הדבר הזה, ולא באמת לוקחים את הגוף כאני. יש איזו תחושה של משהו, אולי זה פה למעלה בראש, אולי זה נמצא באיזושהי שכבה אמורפית אחרת, שאנחנו ממנה מתבוננים, ופה נמצא הגוף, ואז אנחנו דורשים ממנו את הדברים. אז קודם כל, בכל תשובה שלך, אני שומע עוד 1000 דברים שאני רוצה לדבר עליהם, שזה מעולה.
אבל הדבר הזה מאוד מעניין, שאתה אומר שבעצם אנחנו מתייחסים לגוף שלנו כמו עבד, וזו הבעיה. אתה דורש ממנו דברים בלי לתת לו את הקרקע לבצע אותם, אתה דורש ממנו דברים, איך זה בעצם נראה, אם אתה יכול להרחיב עוד? כן, זה גם חלק. לדוגמה, מוזיקאי, עובד עם הגוף. מדען, עובד עם הגוף. כולם עובדים עם הגוף. המוח נמצא בגוף. מערכת העצבים היא חלק מהגוף. התודעה אולי לא נמצאת בגוף, אבל היא מבקרת ויוצרת אינטראקציה עם הגוף, ודרכה אנחנו קיימים, אז אין, כידוע לנו, אין קיום אחר כרגע, פה לפחות. כן. אוקיי, אז עכשיו אני צריך להתחיל להכיר, זה חלק ממני. זו יד ימין שלי, זו יד שמאל שלי, ואותו דבר, זה הגוף שלי, זה אני, זה אני. הגוף שלי זה כבר בעיה. יש פה משהו בשפה, השפה... יצרנו הפרדה, הגוף הוא אני, הוא לא שלי. בדיוק. וואו. זאת אומרת, השפה היא בסיס של הכל, והשפה לדוגמה הורסת המון גופות. נדבר על זה אולי בהמשך. ממש סוג המילים שאנחנו בוחרים להשתמש, בגלל שהקיום שלנו הוא כל כך ורבלי ודיסקורסיבי, נמצא פה למעלה בצורה של מילים, אנחנו ממש פוגמים בגוף. יוצרים נזקים בגוף, ברמת המפרקים, מחוסר הבנה. אז אחד הדברים הוא באמת הגוף שלי, הוא לא שלך. הוא אתה. הוא חלק מהקיום שלך. עכשיו אתה צריך לתת לו את הדברים שהוא מבקש. אבל המילה מבקש היא בעייתית. תקשיב לעצמך, תקשיב לגוף שלך. אתה לא יודע להקשיב. זה עוד אשליה נוספת שנוצרת שם ובורחת מיד לחולשות אנושיות מאוד. אני מקשיב לגוף שלי. אתה לא יודע מה אתה שומע, איזה שכבה אתה שומע, מי שם מדבר. איזה פרשנות אתה עושה? איזה פרשנות אתה עושה לזה? יכול להיות שיש איזו חולשה קרדינלית, שרוב הזמן, the path of least resistance, אנחנו הולכים לדרך הקלה, וכל הכימיה שלנו והביוכימיה שלנו מכוונת למצוא את הדרך הקלה. אז כמובן יש להיות בחשד מאוד גדול. אני לא נגד להקשיב לגוף, אבל יש ללמוד להקשיב לגוף. ואז הגוף דורש המון דברים. לדוגמה, הגוף דורש מורכבות. משהו שהוא בכלל כמעט לא נוגעים בו, בתחום של אימון גופני כללי. ולכן אני בחרתי להשתמש במילה תנועה, ובמילה תרגול. המילה השלישית שנמצאת אצלי במשולש הזה, זו תרבות או קהילה. כן. אתה הקמת את ה-Movement Culture הבינלאומי, אחד המצליחים. זה באמת, משם אתה אומר. נכון. כן, זה עניין של טרמינולוגיה. נכון. וואו, מעניין. כי בעצם אנחנו לבד לא יכולים לעשות כלום, אז אנחנו זקוקים לקהילה ולתרבות שתתעסק בזה, שתבצע דיאלוג, שיהיה בהתפתחות, מחקר וכן הלאה. אבל נחזור חזרה, המילה תנועה היא כבר מייצרת משהו הרבה יותר רחב. העולם התנועתי הוא כולל את עולם האימון הפיזי, הוא כולל את כל עולם הספורט, הוא כולל את העולם הסומטי, הוא כולל את עולם המחול, הוא כולל את עולם הלחימה. וגם אם הבנת לעומק והמשכת, הוא גם כולל ענפים שהם בכלל לא נראים פיזיים. כי תנועה זה לא משהו פיזי. התנועה משאירה מאחוריה טראג'קטורי, pathway, ומשאירה מאחוריה תנועות פיזיות, אבל היא לא פיזית עצמה. היא קונספט גדול יותר. יש גם תנועה של מחשבות, תנועה של רגשות. זה מה שאני התכוונתי כשאני מדבר על תנועה, זה היה הרבה יותר רחב. ברגע שאני מתחיל להשתמש במילה הזו, אני מתחיל לפתח כלים הרבה יותר רחבים. אני מתחיל להבין שיש לי צורך, לדוגמה, בפתרון בעיות. משהו שאתה יכול לראות אותו, אם מישהו רוצה דוגמה, לדוגמה, אני הולך למכון כושר ועושה עליות מתח. אבל אם אני הולך למכון טיפוס, ואני מטפס, אני פותר בעיות, רוב הסיכויים שהעליות מתח שלי יהיו בעשירון העליון, בלי שאני אעשה בכלל שום עליית מתח. זה רק מראה לך את הכוח של מורכבות תנועתית באפליקציה, שהיא הרבה יותר רחבה, מסתם לעשות עלייה ליניארית
דפוס כזה או דפוס אחר, או 20 דפוסים, כי כל פעם שאני הולך לטפס, אני בדפוס נוסף. אנחנו מדברים על אין סוף דפוסים, על מורכבות מחשבתית. מה אתה שומע במכון טיפוס? שיחות על קומבינטוריקה. אנשים אינטליגנטים, אנשים שבאים לפתור בעיות, אבל בעצם עובדים פה עם הגוף. יש פה איזו הבנה עמוקה יותר, ויש פה משהו הרבה יותר כולל, ויכול לשרת אותנו לעומק. אז זה רק דוגמה ספציפית, אבל זה... קודם כל, אני רוצה להגיד גם שבאמת הקהילה הזאת שאתה עובד בה והקמת, באה לידי ביטוי גם בתכנים שלך בכל הרשתות. הרבה מהדברים שאתה מדבר עליהם, יש גם את המרכיב של, לצורך העניין, אני רואה, לי עשה ממש הבדל, ההקשר של תנועה לפשוט כאבים כרוניים, כאבי גב, כאבי ברכיים, כל מיני דברים כאלה, שזה משהו מאוד רווח. אז שוב, אני ממש רוצה להיכנס לכושר ופיתוח, כי זה גם בדיוק המרכיב הזה של, צריך לאלץ פה את הגוף לעשות משהו שהוא קצת מנוגד אולי לאינסטינקט שלו, תקן אותי אם אני טועה, אבל ברמה, היום אנשים שמקשיבים, שכואב להם הגוף, והם רוצים להיכנס לעולמך, מה אתה חושב שהם יכולים לעשות שיעזור להם? אני קצת בעייתי בפודקאסטים. במובן הזה שאני מסרב לשחק איזשהו משחק, אבל אני אסביר בדיוק למה. בטח. יש את הביטוי הזה שהוא קצת מחליא אותי, שהרבה מדברים בארצות הברית בפודקאסטים, ועשיתי פודקאסטים רבים וגדולים ומפורסמים. גדולים ביותר, כן. אז יש את הביטוי הזה, actionable beats. פרגמטי. תן לי משהו פרגמטי. בעצם יש לחץ אחד שמגיע מתשומת הלב הקצרה של אנשים, ודבר שני, לתת להם משהו פרגמטי. אז כן, אפשר לתת דברים פרגמטיים, ועשיתי זאת במהלך השנים, אני אזכיר אותם עכשיו, בהקשר הזה, אבל חשוב מאוד להבין שבעצם מה שאני מדבר עליו, המסר העמוק יותר, הוא אחריות הרבה יותר עמוקה מזה. שהיא תצריך, זה צוהר. ההקשבה לשיחה הזו, או לשיחה אחרת, היא צוהר צלילה לתוך עולם ענק. ואם יש לך באמת כאבים כרוניים, קרוב לוודאי שתצטרך לצלול לשם. אבל במהלך השנים, כדי לפתות ולעשות מניפולציה לקהל, עשיתי הרבה דברים. לדוגמה, הורדתי את החולצה שלי, ועשיתי תנועות מאוד מרשימות, עמדתי על יד אחת, ועשיתי סלטות, והלכתי ועשיתי כל מיני דברים, ואחד הדברים גם סיפקתי כלים, שהם לא כלים של עולם הכושר, שעוזרים מאוד לאנשים, ויש 3 כלים כאלה ראשוניים, שלא במקרה הקמתי אותם, והם נהיו תופעה עולמית, הרבה מעבר לשם שלי, והם היום כבר לא יודעים מי התחיל, מה התחיל, איפה זה הגיע. אחד מהם זה השפיפה, הסקואט, השפיפה המלאה, לא כקונספט של אימון, אלא כקונספט של פוזיציית מנוחה, פוזיציה אנושית בסיסית, שיש לשחוט בה במהלך היום די הרבה. אנשים התפלאו. וברגע שאתה עושה את זה, אתה בעצם עושה פולדינג, אתה מקפל את הגוף, כיפוף הכי מלא שאתה יכול לעשות בעצם. אין פוזיציה יותר כדורית מהמקום הזה. כן, בעצם הברכיים מעל הישבן. הברכיים מעל הישבן, אם אתה יכול כמובן. כן. אתה יושב עם הישבן על העקבים, ואתה, החזה שלך ממש בין הברכיים, זה כמובן משתנה על פי פרופורציות ויחסים מסוימים. לפעמים העקבים צריכים להתחיל למעלה, או עם תמיכה, יש המון דברים, לא ניכנס לזה כרגע, אבל אחת העצות הבסיסיות שלי היא לקחת חודש ימים, ולשהות באופן מצטבר בפוזיציה הזו 30 דקות ביום. זה קיצוני. וואו. למה עשיתי את זה ככה? זה היה תופעה עולמית, וזה עשה הרבה אפקט להמון אנשים. קיבלתי ממש עשרות אלפי אימיילים במהלך השנים, על הצלת אותי מניתוח, אני הייתי לפני ניתוח, שיניתי את הניתוח, הגב התחתון שלי, בעיות של עיכול שנפטרות, ואני ידעתי את זה בהתחלה, ובגלל זה נתתי מסה קריטית של 30 דקות ביום, כי ידעתי שאם תהיה המחויבות הזו, זה גם יעשה נפלאות מ10 דקות ביום. אבל ה30 דקות ביום, אתה לא תחזור אחורה, ויש
עשרות ומאות וידאוים של אנשים שעשו לפני ואחרי. עידו פורטל סקואט צ'לנג', אפשר לחפש, ולראות מה זה עשה. אז פה היה קונספט פתאום שאני בא ומדבר על איזשהו מנח אנושי, כי אנחנו יושבים הרבה, עומדים ושוכבים. ופתאום הורדנו את אחד המנחים, שהוא בעצם אמור להיות השני או השלישי בסדר העדיפויות, במקום ישיבה. לדוגמה, לא מזמן הייתי במחקר, בשבט, יחסית מאוד מבודד, במנטוואי, באיי המנטוואי, ושם במשך 10 ימים שהיינו עם השבט הזה, שהוא לוקח איזה יומיים להגיע אליהם, במסעות מאוד קשים. שבט כזה ילידי? שבט ילידי, כן. וואו. אחד האחרונים שכמובן יש להם כבר מגע משנות ה-70, אבל יש שם עדיין, אין חשמל, הכל מאוד מאוד קשה גם להגיע. אתה בבוץ, אתה יכול לשקוע בבוץ עד לחזה, אם אתה שם את הרגל במקום לא נכון. ושם אתה לומד, ב10 ימים האלה אתה לא עושה, אתה כמעט לא יושב, וגם כשאתה יושב, הטוסי כואב לך, כי הבשר של התחת לא נועד לשבת על דברים קשים לאורך זמן. אז אתה רואה כל הזמן את השפיפה קורית, וממש לאנשים שלקחתי שם חלק לא היה להם, הם לא אנשים מהתחום שלי, והם נדהמו מהעובדה שב10 ימים נעלמו כל הכאבים. כל הכאבים, כאבי גב, כאבי ברכיים, הכל נעלם. מה הופיע? כאב בטוסיק מהבשר שלו, שאתה יושב עליו, שזה קורה לכל בן אדם שהולך לריטריט של מדיטציה או משהו כזה, וגם השינה, אתה ישן על איזה מזרון דקיק, וקהילת יתושים בחום מטורף, ואתה ישן טוב. אתה ישן טוב, לא מבודד מאור, כמו שאתה יודע, מחשיכים אור, וביו-הקרס, טמפרטורה, כלום. שינה עד הבוקר, כמובן, תוך יום-יומיים זה כולם שקו לתוך זה. אז זה דוגמה אחת. שמה שאתה מנסה גם להגיד בזה, זה שהם עצמם ככה. הם עצמם משמרים על הפוזיציה הזו, והיא שומרת, אתה רואה אנשים מבוגרים, מאוד מבוגרים, במצב פיזי אחר לגמרי. עובדים עדיין בשדות וכן הלאה. עכשיו, זה גם שבט שהוא לא תחת המהפכה התעשייתית, ואם אתה נגיד תלך תראה עובדי בניין בסין, שהם גם עושים שפיפות, אתה תראה ברכיים גמורות מעבר לגיל מסוים. כי פה כבר יש משהו אחר שדוחף אותך. אתה לא בשבט שכשאתה רוצה אתה עושה שפיפה, בעצם השבט הזה עובד 2 ביום. כל השאר, leisure. אתה פנוי. זה עוד אשליה שיש לנו, שצריך לעשות וצריך לעשות. לא כשאתה נמצא כבר בתוך תרבות מבוססת שמצאה את הדרכים, יש להם עץ מסוג מסוים בשם סגו, שהם חיים ממנו, זה כמו עץ תמר כלשהו, פלם טרי, שגורסים אותו והם מכינים ממנו סוג של קמח ואוכלים. והפוזיציה הזו היא נוכחת שם ואתה רואה את האפקט. הדבר השני הוא תלייה, להתעלות. משהו שגם אתה שומע עליו המון, ואני שוב התחלתי את הנושא הזה, היו אנשים לפניי, כמובן תלייה תמיד מישהו נתלה, והיה אפילו רופא בארצות הברית, אורתופד, שהוציא ספר, ובו הוא מספר שהוא מסרב לעשות ניתוחי כתפיים לאנשים, עד שהם מוכנים לעשות תלייה במשך חודש ימים רצוף. כי הוא הבין שבעצם יש פה משהו. והוא אפילו מתעד שם בספר הזה, שינוי באקרומיום, במבנה העצם, ושנפתח טיפה ומספק יותר מרחב לגידים מתחתיו. ואז אני, לפני המון שנים כבר, התחלתי עם זה בשנות ה-90 בעצם, עם עצמי. הייתי נתלה המון. אבל אחרי זה, עם האינטרנט ועם הכל, באיזשהו שלב גם התלמידים שלי התחילו לעשות את זה, הקרובים, ואז גם פרסמתי את זה כצ'לנג' וזה נהיה אפקט עולמי.
הגיע עד לנשיאים של מדינות, וג'ו רוגן מדבר, שוב, הרבה פעמים לא יודעים אפילו מה הוא, וזה לא מה שמשנה. איזה קטע. מה שמשנה זה שזה באמת עובד. ושמה יצאתי לאנשים להתעלות גם איזושהי תקופה מסוימת, 10 דקות ביום, במשך 30 ימים, רק כדי לראות מה זה עושה. שוב, אותו דבר. שינויים בכתפיים, שינויים בגב התחתון, וכמובן יש כל מיני אדפטציות וסוגי תליות, ואפשר לחפש את זה שוב. כן. את שניהם אפשר לחפש בגוגל, עידו פורטל סקואט צ'לנג', עידו פורטל הנגינג צ'לנג'. זה גם כן 30 דקות כמו הסקואט? 10 דקות. 10 דקות. 10 דקות ביום, זה יותר, גם צריך לפתח כוח אחיזה מסוים, רוב הגברים... זה יותר קשה בעצם. מסתדרים, כן, זה יותר קשה. אבל אנחנו לא מדברים שוב על עליות מתח. או על אימון כוח. זה מופרד לחלוטין מהדבר הזה, ומדובר פה על פשוט לתת לכוח המשיכה, לעשות את עבודתו עליך על ידי צבירת זמן. אתה עושה פעם, אולי דקה, נתלה, יש מתח כזה בכניסה לחדר, או טבעות, אתה נתלה לפעמים עם הרגליים נוגעות ברצפה בעדינות. אתה צובר לאט לאט במהלך היום. אתה יוצא לשירותים, אתה נתלה עוד טיפה. ובמהלך היום אתה סופר על סטופר, 10 דקות, ואתה שומר על זה ל30 ימים. השינוי הוא קיצוני. לא, שום אימון כוח לא יפיק, לא ייצור את השינויים האלה. ברמה של רקמת חיבור, גידים, בריאות ואחדות של הגוף, פתיחה של מפרקים, שום גמישות, שום תרגילי יוגה לא יעשו את האפקט הזה. הם יעשו אפקטים אחרים, גם טובים לפעמים, אבל זה משהו אחר. והדבר השלישי הוא גלים בעמוד השדרה. שזה גם דבר שהוא מאוד מאוד פופולרי, ושוב עשה כנפיו, ושוב תורגל תמיד על ידי אנשים מסוימים, בשיטות סומטיות כלשהן, או במחול, ואותם גלים, קודם כל צריך ללמוד את זה, יש כל מיני סרטוני הדרכה, שוב, עידו פורטל ספיינל וייב, אפשר לחפש, ושם אחרי שאתה לומד את הגל הבסיסי, יש כמה גלים כאלה, חלק מהם... אפשר למצוא אונליין, חלק אנחנו מלמדים בצורה יותר hands-on. אותם גלים דואגים להעביר מידע ותנועה דרך עמוד השדרה, מהסקרום, מעצם הזנב עד לקודקוד, ובעצם בזה שאנחנו עושים את העברה הסגמנטלית הזו, אנחנו מתחילים להזרים חיים, לימפה, נוזל לימפה, נוזל סינוביאלי, דם, בעיקר מידע. מידע בתוך הגוף. דאטה. מידע כן. ששוטף לולאות כאב ישנות שנתקעו ומרפא. התנועה שעוברת, האנרגיה, התנועה שעוברת דרך מבנה, משנה אותו, מארגנת את המבנה. וואו. זאת אומרת, כוח המשיכה, לדוגמה, שפועל עלינו כל הזמן, מארגן את המבנה, וניתן לראות שהמבנה מאורגן על פי כוח המשיכה. אותו דבר קורה כשאנחנו בוחרים לזוז. בעיקר בצורה, ואיפה מופיעים אותם גלים בעמוד שדרה? בתרבויות יותר עתיקות, בכל מקום. באיזו? כשאתה שוחק, כשאתה חוצה נהר, כשאתה רץ, כשאתה זז, כשאתה זורק אבן, יש בתוך הזריקה גלים. ובעצם אנחנו לא בפעילויות האלה, אנחנו יושבים, ואז בזה שנתתי לאנשים להתחיל לפעול עם הפעולה הזו, הרבה דברים טובים קורים. אז אלה 3 דוגמאות לכלים שמכסים ככה די את כל הגוף, והם התחלה נהדרת. הייתי ממליץ להתרכז באחד מהם לחודש ימים, באחד הכי קרדינלי, ולהמשיך לאחרים. וכמובן יש צורך, זה רק צוהר קטן, להרבה יותר מזה. אז זהו, כן, אני ממש תודה ומעריך מאוד את הפרגמטיות הזאת שזה. אני אשמח להבין, לפני שנתקדם לעוד הרבה דברים שיש לדבר עליהם, את הדבר הזה שהתכוונת, רק הדיוק שאתה קשה בפודקאסטים. מה זאת אומרת התכוונת? טוב, זה כבר דיון אחר פילוסופי. תראה, יש לי סוג מסוים של חשיבה שמלווה אותי מגיל צעיר, היא לא הייתה לי ברורה, אבל בעצם הבנתי אותה עם השנים, שהיא חשיבה מאוד הרסנית, דקונסטרקטיבית, היא מפרקת דברים, אבל היא חוצה לצד השני. זאת אומרת, היא כל הזמן מחפשת את המגע בצד השני. היא נכנסת למנהרה חשוכה, והיא חוצה עד לאור בצד השני. אני לא אומר את זה בתור איזה מחמאה או משהו, להפך, יש בזה משהו מאוד הרסני גם. הסוג חשיבה הזה הביא אותי לפתח את הכלים ואת זווית הראייה שלי הרבה מעבר לטרנד
הרבה מעבר לעשיית כסף, הרבה מעבר ליכולות פיזיות. הדברים האלה היו לי די קלים. הגעתי לחופש כלכלי מהר מאוד, הגעתי לחופש גופני מהר מאוד. יכלתי לעשות מה שאני רוצה. בעצם הכישרונות שלי הם בעולם המוזיקה בכלל. אבל אף פעם לא הלכתי למקום של כוח. אחותי היא מוזיקאית, אחותי הצעירה. והלכתי דווקא לחולשות שלי, ואחד הדברים היה באמת הגוף שאומר לי את האמת. כשפה למעלה אני משקר לעצמי כל הזמן, ומזהה את ההרסניות של הדיאלוג הפנימי המזויף הזה. אז אחד הדברים הוא שאחת המטרות שלי הייתה, לדוגמה, ללמד תנועה. הבנתי שאני לא יכול ללמד תנועה. וכדי להמשיך ולהתפתח, בעצם התחלתי לנטוש דברים שהעולם לא רוצה שאני אנטוש. הוא רוצה שאני אשאר איתם. הפיזיות שלי, מראה מסוים, דרך מסוימת לזוז, להוריד חולצה? לא. לעשות תנועות יפות? לא. לעשות תנועות מרשימות? לא. לא צריך יותר. לא בתור מרדן, אלא בתור זה לא עובד. אחד הדברים זה הצמצום שלנו. אנחנו בעצם לא מצליחים לעשות שינוי כבני אדם, אנחנו הגענו לאיזושהי תקרת זכוכית, ואחד הדברים זה הפודקאסטים, שהם יש להם כוונה טובה, אבל כעבור זמן מסוים אתה מבין שבמקום להיות צוהר למשהו עמוק יותר ובאמת משמעותי, הם מתאים אותנו לחשוב, זהו, אנחנו לא צריכים יותר מזה. הבנתי אותך. לדוגמה, אתה שומע אדם חכם שאתה מעריך אותו בפודקאסט, והוא נגיד מתרגל מדיטציה כל יום במשך שעות רבות, או... אתה עכשיו שמעת את זה, אבל אתה לא באמת הולך לתוך התרגול העמוק הזה. אתה לוקח השראה מפה ומשם, pickers and choosers. לגמרי, כן. ואתה מרכיב לעצמך מאכל מחלי וחולני, אבל אתה לא רואה אותו כזה. אתה רואה אותו מתוך נקודת הראייה שלך, והוא מורכב על פי החולשות שלך, הלייקס והדיסלייקס. יש לנו כזו אוריינטציה בסיסית לזה, שברגע שאני אכניס לתוך הפה שלך טיפה של מאכל או כימיקל, אתה במאית שנייה, הרבה לפני שהמילים יופיעו בראשך, תדע, אוהב לא אוהב. כל הגוף שלך זועק את הדבר הזה. אם אני אלטף אותך ביד בצורה מסוימת, מיד אתה תדע, זה ניטרלי, אני אוהב או אני לא אוהב. צליל שתשמע. אותו דבר. ולכן אנחנו בעצם עובדים עם המערכת המשוחדת הזו, ומרכיבים לעצמנו כביכול גישה לחיים, שאין אותה. כן, צ'רי פיקינג. צ'רי פיקינג, כן. ואחד הדברים זה שהפודקאסטים שהם לא דבר רע, הם דבר נהדר יכול להיות, אם הם ישרתו את התרגול, אבל הם לא משרתים תרגול, הם משרתים בריחה מתרגול הרבה פעמים. כי לאנשים אין תרגול. הרגנו את אלוהים, כמו שניטשה אומר, אבל עכשיו אנחנו יתומים. החלפנו את זה במדע, אבל המדע גם לא מספק לנו תרגול. אז הכל נהיה מין ערבוב של שמועות ושקרים עצמיים שאנחנו מזכירים, ואנחנו לרגע יש לנו איזה רגע שאנחנו מתרוממים, ולרגע לא. עכשיו, אני הסתובבתי לא מעט בעולם, ובגלל הצלחה מסוימת של תכנים שלי, יצא לי לפגוש הרבה מאוד אנשים, אתלטים ב-NBA, ב-NFL, ב-UFC, שחקני כדורגל בפיפה, שחקנים מצליחים. אני עבדתי בקולנוע, עשיתי עיצוב תנועה לסרטים ענקיים, הפקות של מאות מיליונים. עבדתי עם אנשי עסקים מאוד מצליחים. ומה ראיתי? לא אהבתי. ראיתי את השקר העמוק, ראיתי, שלא לדבר על אותם ילדים, אינפלואנסרס, שסובלים מדיכאונות קשים, שברגע שאתה מכבה את המצלמה, אתה רואה, או אנשי תנועה כביכול, שאתה שמים מצלמה, מצלמים את עצמם במשך 3 שעות, עד שהם תופסים טייק של 10 שניות, שהם עשו איזה משהו, כן. וכשאתה בא לזוז איתם, בוא נזוז, בוא נלחם, בוא נרקוד, בוא נעשה אימפרוביזציה, כלום. אין שם כלום.
אז זה הביף שלי עם הזווית הלא נכונה. כמובן, אני נמצא פה. כן. אז אני מאמין שגם הקול הזה, יש לו מקום בתוך פודקאסטים, והוא יכול לשרת ולהוביל. לגמרי. אז אני רק, אני מעריך את הגישה, זה נכון, וזה ממש מעניין גם זה שאתה פה באמת. וחוויתי את זה לא מעט אבל, מהצד שלי, שכיוצר פודקאסט, שאני הבאתי אנשים שבעזרת מילה פה, מילה שם, שנותנת ממש טיפה, שינו לאנשים את החיים. שזה לא אני, אבל נתתי את המקום. זה לא הביץ האלה באינסטגרם ודברים כאלה, אבל זה בהחלט לא מלא. זאת אומרת, כמה שאפשר להספיק במשך זמן שכן יש לנו. מניסיוני זה עושה המון, והקהל מאוד מעריך על זה, על פרגמטיות ודברים קטנים כן לעשות מהם את התערובת. אני חושב שזה, אולי, אתה כן פותח לי את החשיבה לכיוון חדש בהקשר הזה, אולי זה באמת יכול גם לעשות נזק, אבל אני רואה פה את התועלת לנגד עיניי בהקשר הזה. אני מבין את הראייה, וגם יש הרבה פעמים אפקטים חיוביים, אני גם לא מצביע על זה שיש לזה אפקטים הרסניים במישרין. הבדיקה שלי היא לא קצרת טווח. הקולות והדרך הגשה שלך הם מכוונים למקום של צמיחה, של חיוביות. אני יותר חושד בבסיס של האדם שמקבל את זה מלכתחילה. ואני אגיד לך, אני אגיד דברים שהם לא פשוטים. אני לא מתרשם מאותם הצלחות קצרות טווח. אני אדם שהולך ל-wet test, לבחינה הרטובה, ואנשים בדרך כלל מאכזבים שם. הבחינה... איזו הצלחה קצרת טווח של אנשים לדוגמה, זה שינה לי את החיים. הדיבור הזה. הבנתי. רוב הזמן שאני יושב באיזה בית קפה, ושאני לא יושב בדרך כלל, ואני שומע שמישהו אומר, זה שינה לי את החיים? מה אתה אומר? כן, לא בגלל שאני אדם מריר, או אם זה שינה את החיים, אז אני מתבונן בהתנהגות, אני מתבונן בדברים, אני מתבונן מה קורה כשאת תחת לחץ. כמו מה שקורה פה היום בארץ, וקורה בעולם בכלל. לגמרי. ואני לא מתרשם. אני לא מתרשם. גם ברמה האישית של אנשים שהשפעת עליהם, והם אומרים לך שהם השתנו חייהם גם ברמה האישית, כי הרבה פעמים אנשים, רוב האנשים שמכירים אותי, אני נוסע בתל אביב על אופניים, צועקים לי אנשים. כן. עידו, שינית לי את החיים. בדיוק. לא שיניתי לך את החיים כמו שאתה חושב. והרבה פעמים, לא, לפעמים כן, אבל הרבה פעמים, כל מה שזה עשה, זה עשה שיפטינג קטן. אתה מזיז את החיילים על הלוח, אבל מגיע לפוזיציה די דומה, במקום אחר. כן. וגם השיפוטיות בכלל, שזה שינה לי את החיים, היא עדיין מוקדמת. אני איש של תרגול, אני איש של מזרון. אני איש של עשייה בבסיס. אני בא לדבר על הדברים פעם לדוגמה, לא עשיתי פודקאסטים פה בארץ כמעט. אני יודע, מעריך מאוד דרך אגב. זה לא, אני לא יודע אם עליך להעריך את זה, אתה צריך להבין... להעריך את זה שהגעת, כן, שהגעת אליי דווקא, כן. אז אחת הסיבות שאני עושה פודקאסטים בברסטים. כן. כי אחת לתקופה מסוימת מגיעים להבשלה, יש שינוי רעיוני, סטרקטורלי שהגיע הזמן. אחרת, רוב הרעיונות הישנים נמצאים שם בחוץ. אבל עכשיו זה זמן טוב לידע שוב, ולעדור את האדמה, לשבור את הביצים, ולעשות את זה. ולכן גם הגעתי והסתכלתי וראיתי פרטנר טוב לשיחה, ואז זה באמת התחבר. אז הראייה שלי פה היא הולכת למקום של תרגול עמוק, ולא למקום של העמדת פנים, או איזושהי בנייה של תצרף פעולות שאנחנו קוראים לו תרגול. אני הולך לעשות יוגה, אני יושב בבוקר ועוצם את העיניים, מדיטציה 20 דקות, ואז אני שותה מיץ ירוק, אני אוכל רק פעם אחת ביום, אני נחשף לשמש ב10 דקות הראשונות ביום, ועוד צירוף של כל מיני עצות שקיבלתי, ואני מרגיש נהדר, וכן הלאה וכן הלאה. 10 שנים אחרי זה, אני יכול לקפוץ מאיזה חלון, או לחילופין, אני פשוט הסתובבתי במעגלים אינסופיים, ואני רואה שאין שום משמעות. שאלות הכי בסיסיות יפילו אותי, יחשפו אותי,
מהי המשמעות, מהי העשייה. ויש דמויות אחרות, גם דמויות שהגיעו אליך פה, שמדברים על משהו אחר, על משהו עמוק יותר, אחראי יותר, מחויב יותר, לא על אוהב, לא אוהב, ועל איזשהו מבנה שדרכו אתה מתנהל, מבנה שפעם דת סיפקה, והיום אנחנו לפעמים בגלל זה קוראים לזה קאט. כן. קאט היא קאט כשהיא משרתת את האינדיבידואל שעומד בראשה. אבל אם היא לא משרתת את האינדיבידואל, וקראת לקבוצה מסוימת קאט, נתת לה את המחמאה הכי גבוהה שיש. היום, בתוך הנורמה. כי מה היא אומרת? יש פה משהו שונה, ובעצם הנורמה היא נוראית. מי רוצה להיות נורמלי היום? הכל מלא הבחנות, הכל מלא פתולוגיות. אז פה אני מבדיל בין קולות מסוימים וקולות מסוימים. ואז הפודקאסט יכול באמת להיות משרת ולעבוד, ובאמת הוא נוגע באנשים והוא משרת אנשים. אבל כשאני רואה איזה ילד בחוף הים עושה עמידות ידיים, אני אומר, זה נהדר, אתה עושה עמידות ידיים, ויש פה איזשהו אפקט קצר טווח, אבל החשיבה שהולכת עד הסוף אומרת, זה עדיין לא זה. וואו. נתת גם ממש את הדוגמאות של הדברים הפרקטיים הקלאסיים שהיום ידוע לעשות, עם 10 דקות בבוקר וכל זה, באמת אוברמן וכאלה. ממש, תשמע, פעם ראשונה שאני שומע הסתכלות כזאת על הדברים האלה, וזה מלחיץ. מעניין מה אתה, באמת, החשיבה הארוכת טווח הזאת היא בהחלט החשיבה הנכונה. אז תן לי לעזור. בטח. כי זה באמת נורא מלחיץ. אבל יש חדשות טובות בצד השני, שהופכות את הכל למשהו אחר לגמרי. בעצם, אתה לא מאבד דבר. כשאתה מזהה את זה, כשאתה מתבונן, ואתה רואה את השקר העצמי, כמו שראיתי בתוכי, שאני לא יודע כלום. כל מה שאני מדבר, זה אני חוזר על שמועות ששמעתי מגיל 0. אתה עצמך? אני עצמי. אני לא מסוגל לאהוב את אמא שלי, כמו שמגיע לה שיאהבו אותה. זה ברור לי. אני מרגיש את זה בתוך העצמות שלי. זה לא מה שמגיע לאמא שלי. מגיע לה הרבה יותר. אבל אני לא יודע איך לאהוב. אני לא יודע איך להיות האדם שאני רוצה באמת להיות. ואז אתה זונח את האשליות האלה. וזה הנקודה החיובית. מה שזנחת, מה שזה לקח ממך, מה שהלחיץ אותך, זה רק אשליות. הם אף פעם לא היו שם מלכתחילה. וזה נורא משחרר, ואז החיים הופכים להיות משהו חי, נהדר, תוסס. אתה יכול בבקשה לקחת לי את זה, ומתנצל שאני, אתה יודע, זה בסוף כן הפורמט, לפרקטיקה פרגמטית וכאלה, רק ברמות... זה לא פרקטיקה, ברור, לא, אני מדבר בצורת ההסתכלות, כן, כאילו, מה הגישה החיובית הזאת שכן אתה אומר שצריכה לעודד אותי? אם עכשיו אני לוקח, מאמץ את הגישה. בוא נדבר על האשליות, לדוגמה. כן. אחת האשליות היא אשליית יציבות. אשליית אחדות. דניאל. לא, אין דניאל. יש ריבוי דניאלים. היום אני קובע איתך, בוא ניפגש מחר ב-5 בבוקר להתאמן. אני לא יודע מי יתעורר מחר ב-4 בבוקר, וישלח לי הודעה, תשמע, אני לא יכול בסוף היום, ונשאר לישון עד 9. ברור. אתה יכול לבחון את זה. איש של תרגול מרגיש את זה, בוחן את זה. אני לא יכול לעשות כל הזמן את מה שאני באמת מאמין ורוצה. הפילוסופיית חיים שלי, אני לא מתנהל איתה בכנות אמיתית. להיות אדם טוב, אני לא יכול להיות אדם טוב. להיות נוצרי, משמעו להפנות את הלחי השנייה. כן. אבל מה המרחק בין ישו לבין אינקוויזיציה? קצר נורא. ומה עם יהדות? אותו דבר. ומה עם אסלאם? אותו דבר. ומה עם בודהיזם, שאנחנו הרבה פעמים חושבים שהחרא שלהם לא מסריח? אותו דבר. גם אם אתה תלך לטיבט, תראה מה הטיבטים עשו לעצמם, הרבה לפני שהסינים הגיעו לשם. ותלך לתרבויות, תלך לאינדיאנים האמריקאים, ואתה תראה אכזריות לא נתפסת, הרבה לפני שהאדם הלבן שם. כן. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה.
זאת אומרת, דיבורים זה יפה, מעשים אתה בוחן בפועל. נכון, זה ה-wet test, זה הבדיקה. ואני רואה שאני נכשל בבדיקה. אני מדבר על עצמי. אז אני מתחיל לוותר על אשליה של אחדות. אני מתחיל להתייחס אל עצמי בהתייחסות הרבה יותר פתוחה. ואני מבין, קודם כל אני חשדן, מי מדבר כרגע בראשי, ומי מזיז את גופי כרגע, ואני מתחיל להתבונן בדברים שעולים ודברים שיורדים, בתחושות, ברגשות, במחשבות, ומתחיל להיפתח לי מרווח פעולה, כי הם מתחילים לעלות במרחק גדול יותר וגדול יותר. אני מתחיל להיות חופשי. שזה בעצם מה שאתה אומר, המסר החיובי פה. להשתחרר מהאשליות, זה בעצם החופש הגדול. נכון, זה רק דוגמה אחת. זה רק דוגמה אחת. על כיוון אחד, כיוון מאוד מאוד רוחניקי, כן. שהוא ידוע ברמה מסוימת, ומזכירים לגביו מבנים מסוימים ותרגולים מסוימים. לדוגמה, מדיטציה, התבוננות. אבל יש לי גם בעיה עם המדיטציה. כן. כי שוב, למה? כי אני יושב במדיטציה עשרות שנים כבר. אז... גם אני, דרך אגב. כן, אז גם משם ראיתי, ואני אדם, שוב, קיצוני יותר בתרגול שלי ובעשייה שלי, אז תרגלתי, הלכתי, אני הולך רחוק, עד כמה שאפשר מבחינתי. לדוגמה, ישיבות של 6 שעות. ישיבות ללא תנועה. ריטריטים תחת ניורו-פידבק. בחדרים חשוכים 15 שעות ביום מקבל פידבק על גלי מוח. ועוד כל מיני ניסויים ודברים. ומה שראיתי, ראיתי תרגול, אבל שהרבה פעמים אי אפשר למשוך אותו מחוץ לגבולות התרגול. יש פה איזה מין חדר כזה, שאתה בו מסוגל להגיע לאיכות מסוימת, אבל חסרים המון גשרים החוצה. היה לי פעם, הגיע אליי לאיזשהו אירוע אינטנסיבי, איש בשנות ה-60 שלו, שהוא היה פרודג'י של תרגולים רוחניים. מגיל צעיר הוא היה במנזרים, קודם כל מנזרים נוצריים, אחרי זה הוא עבר למנזרים בודהיסטיים, אחרי זה הוא עבר למנזרים דאוויסטיים, וגם מנזרי זן יפניים, והוא ממש מואר, ומגיל צעיר זה כבר היה שם. והוא היה באירוע, הוא היה גרוע ברמות קשות. כל פעולה שעשינו, כל תרגול הוא פיזית לחלוטין לא הצליח לבצע, אבל, והיה לו קשיים, עזרתי לו, אבל הוא היה מאוד מאוד חיובי לאורך כל האירוע. ובסוף הוא העביר לי איזשהו, כמתנה, הוא הציע לי להעביר לי איזשהו סקשן, והוא העביר לי סקשן קטן של ישיבה, שהיה נחמד, אבל... והוא דיבר שם על ריכוז, התבוננות באובייקט והנהלות עליו, ועד שהאובייקט ואתה ממש מתאחדים. יום למחרת, יש לנו תרגול, אנחנו עובדים עם מקלות קצרים כאלה, לא יודע אם ראית. יש מין מקל קצר כזה, ואנחנו מתחילים מלאזן אותו על האצבעות. יום למחרת לקחתי את המקל הזה, וכשהיה לי רגע שקט איתו, אמרתי לו, בוא, תאזן את המקל על האצבעות, נסה להחזיק אותו דקה. לקח את המקל ואיזן אותו, והצליח. זה לא כזה קשה. אמרתי לו, עכשיו בוא נעשה את זה יחד שעה. תנהל. הוא לא החזיק מעמד יותר מכמה דקות. מה אתה אומר? איך אתה מסביר את זה? אשליות. אתה יושב עם עיניים עצומות, וכמו באותו ניורו-פידבק שהייתי, של אדם שהקדיש את חייו ללימוד של גלי מוח, הוא אמר לי, חקרתי את כל, הלכתי והסתובבתי בהודו, בסין, ביפן, והבאתי למעבדות אנשי מדיטציה, ואני אומר לך, עידו, 95% מהם יושבים עם עיניים עצומות, לא הרבה יותר מזה. וואו. ואיך הוא יודע את זה? כי הוא גם פגש אנשים אחרים. אין פה באמת יכולת להינהל על אובייקט כללית, ריכוז. יש את הסיפור המפורסם א' של
אני לא זוכר באיזה מדינה זה היה, שהצית את עצמו, התמונה המפורסמת. בווייטנאם. בווייטנאם. זה כביכול ההתמקדות באובייקט האולטימטיבית. נכון. זה wet test. כן. זה דוגמה. אתה רואה בתמונה. 5% רק מכל הגדולים. אני לא יודע באחוזים, זה מה שהוא אמר לי מבחינת האנשים שהוא ראה, אבל יש פה שקר מאוד עמוק. תראה, אני לא אומר שהחוויה במדיטציה היא לא של התאחדות או ריכוז מאוד מלא שמופיעים. אני אומר, זה ריכוז מאוד ספציפי. אם אתה רוצה להתרכז בנשימה שלך, זה הריכוז. אבל אם אתה רוצה לרכוש יכולת ריכוז כללית, אז אולי זה לא מספיק. מה שאני עוד שומע בזה, ותגיד לי אם אני מבין נכון, שבעצם יש את אחד המדדים שלמדתי על זה לאחרונה, וזה מרתק, לאיך קבוצות רוכשות שחקני כדורגל, זה איך הם מגיבים למצב לחץ מאוד מאוד כבד. זאת אומרת, והדוגמאות הקלאסיות זה רונלדו ומסי, על רונלדו מצבי לחץ פשוט מוציאים ממנו את המיטב, מסי אותו דבר כמעט כל הזמן. וזה בעצם העניין הזה גם אולי, של בפועל, ברגע הקשה עצמו, מה אתה יכול לעשות עם היכולת ריכוז שלך, יכולת, אתה יודע, השתלטות על הדבר הזה שהוא אני, ולבצע איתו את הדבר הכי טוב שאתה יכול לעשות. אז הבלוף הזה באמת, שאתה מדבר עליו, של לעשות מדיטציה, ובאמת, אתה יודע, עיניים עצומות. כן, אני לא אומר את זה כבלוף, אני אומר, זה פשוט משהו מאוד ספציפי וסגור בתוך עצמו. התרגול הזה יכול להוביל להכל, אבל ברוב המקרים הוא לא מוביל ליכולת הגדולה, הכוללת. הוא מוביל לאשליה. הוא מוביל לאשליה של היכולת הגדולה וליכולת ספציפית. עכשיו אני בעד מדיטציה ומתרגל, אבל התרגול שלי הוא הרבה יותר רחב, והוא לוקח אחריות הרבה יותר רחבה. אני רוצה לבחון, קודם כל, גם אם אני לא יכול להגיע ליכולת הרחבה, אני רוצה להיות האדם שבוחן את היכולת הרחבה ומנסה להגיע אליה. בעצם אני הבנתי שהמטרה שלי היא בלתי ניתנת להשגה, שזו המטרה הכי טובה שיש. ובגלל זה המשכתי ואני ממשיך בדרכי. Infinite mindset. נכון. ובעצם הדרך היחידה היא פשוט לנסות to leave a dent on it. לנסות לעשות כמיטב יכולתי במסגרת של תרגול כנה ועמוק. וזה אומר שהתרגול כל פעם משתנה, לא כל הזמן, לא בצורה רנדומלית, אבל בצורה שבוחנת את החולשות שמתהוות, ה-weak links, אותם חוליות חלשות שכל הזמן משתנות ומתהוות בתוך המכלול שלנו כבני אדם, כמוזיקאים, כאתלטים, כאנשי עסקים. כל הזמן משתנה חוליה חלשה, וכל העצות הכלליות האלה לא פוגעות. נו באמת. מישהו פעם יצא מדיכאון עמוק, resistant depression, מלחשוף את העיניים ל10 דקות ביום לשמש? אבל כן מלהקשיב לפודקאסטים, פשוט, אתה יודע, עכשיו אנשים מרגישים איתנו חוויה כלשהי, זה כן עוזר להם, זה מלמד אותם, הצעד קדימה אל עבר עתיד טוב יותר של עצמם, זה משהו שאני מאוד מחזיק ממנו. זה עושה נעים. אולי זה רק עושה נעים. זה גם נותן תקווה. לאחרונה שמעתי את אוהד נהרין אומר, כן. עזבתי את התקווה, אבל גם נטשתי את הייאוש. אז יש פה משהו, אני מעריך את חשיבתו, והמשפט האחרון, יש הרבה מה לעשות. 3 מרכיבים. תעזוב את התקווה כי זה מגוחך. תראה מה קורה, תראה את המצב. בוא, לא חשבת על זה עד הסוף, אולי לא התבוננת, אולי שמת בליינדרס, מסתירים. אבל מצד שני, תנטוש גם את הייאוש, הוא לא משרת. ועם זאת, יש המון מה לעשות. לך לתרגול. זה מה שאני שומע. לך לתרגול. אתה יכול לקחת אותנו לשם? אני גם, אתה יודע, מאוד מרתק אותי כל הדברים שאתה מתעסק בהם, ועל האנשים, הדמויות שהתעסקת איתם, ובאמת נגעת בסרטי ענק בלוס אנג'לס, או בכל... לא זוכר אם אמרת הוליווד או לא, אבל כן. ועולם הכושר, שאני עוד ממש רוצה להיכנס אליו, כי גם נגעת בחדרי כושר שהם עזויים. אני רוצה שתסביר את זה לעומק, אבל אני רוצה שנתחיל מפה, שאמרת, בסוף לא לנטוש את הייאוש, כי אפשר לבוא לתרגול. נכון. אז מה אתה יכול להגיד לאנשים כבר למחר, כאילו? להתחיל לקרקע את העשייה. להתחיל לבנות לעצמנו תרגול. השלב הראשון, מיד, עכשיו, להתחיל חינוך. אל תעשה שום פעולה. אל תתחיל
לשטוף את עצמך בשתן כלבים. עזוב רגע את כל העצות האלה. Go back to the drawing board. בוא רגע, תיקח רגע, ותחקור את מה שאני מדבר עליו. מהו תרגול? המילה תרגול היא המילה העוצמתית ביותר שזמינה לבן אדם. המילה עצמה. המילה עצמה. יותר מזה, אם מצאת את התרגול, אתה יכול לנטוש את אלוהים. או, כמו שהאמרה אומרת, אם פגשת את בודה, תושיב אותו גם לידך במדיטציה. כן? יש הרבה גרסאות של אותו דבר. או את השטן. אותו אחד. כי התרגול הוא מילתו של האבסולוטי. הוא שאר פה בשבילנו. הוא המכשיר לכל דבר. הכל מתרגל. היקום מתרגל. מולקולות מתרגלות. חומר מתרגל. אבולוציה היא אספקט של תרגול. תרגול של הטבע. ובני אדם, אנחנו כבני אדם, הגוף שלנו מתרגל, הוא כל הזמן עובר שינויים ואבולוציות, המוח ומערכת העצבים מתרגלים, אבל אנחנו לא מתרגלים הרבה פעמים. לא, אנחנו די זורמים עם איזה משהו. ופה אני אומר, בוא תעצור, תיקח רגע איזו אחריות עמוקה על הדבר הזה. זה יעבור דרך הגוף שלך, דרך הרגשות שלך, דרך העבודה המנטלית שלך. זה חייב לחצות את הכל. זה לא יכול להישאר בגדר מילים. אתה יכול בבקשה רק לפשט את ההגדרה? לתרגול, למה אתה בעצם מתכוון? אתה מתכוון למשבצת ביום שבה אני עושה את הדבר? לא. אז מה בדיוק? זה יכול להיות תרגולים, שהם תתי זרועות של התרגול הגדול. התרגול הוא זווית ראייה. אני לא יודע. אני לא יודע מי אני, אני לא יציב, אני לא אחד, אני לא מסוגל לעשות, אין לי רצון חופשי. עכשיו, אני צריך משהו. אני לא אלך לישו. אני לא אלך למשה. אני לא אתבסס על איזה אבא שבשמיים. זה גם אמור לשלוח אותי לתרגול. אותם קולות שולחים אותנו לתרגול. אני רוצה את האחריות העמוקה. האחריות העמוקה להתהוות שלי. איך אני אז הולך לעבוד על עצמי? לגלות, להתפתח. זאת אומרת, העבודה על עצמי, זה התרגול. העבודה על עצמי. כן. זהו התרגול. ועכשיו אני צריך חינוך. אני צריך לשבת, אני צריך להקדיש לזה את כל כולי. זאת אומרת, אין לי התעסקות אחרת. ההתעסקות, ברגע שאתה מבין את זה, אתה מבין שכל התעסקות אחרת היא זמנית או משנית. אבל ההתעסקות, כל ספר שאני מסתכל עליו פה, שלא מוביל אותי לאיזה שהם הבנות בתרגול, שאני הולך לעשות להם אפליקציה התנהגותית, הוא לא מקדם אותי לשום מקום. כן. גם אם אתה נותן לי תקווה, וגם אם אתה נותן לי עצה, ועזרת לי עם הברך, תודה רבה עידו, ועזרת לי עם הכתף. So fucking what? אתה אפילו לא יודע, אין לך שום מבנה להחזיק בזה. אז היום אני אעזור לך בברך הזו, ומחר תדפוק את הכתף השנייה. וואו. או היום אנחנו עושים שיפטינג, מישהו יש לו PTSD, ואתה עושה לו שיפטינג קטן. אתה עושה לו נמבנס ממקום אחד, מעביר את זה למקום אחר. זה לא באמת הולך כל הדרך, ורק הדבר הזה של האחריות העמוקה הזו, שפעם היא הייתה מקופלת בדת, אבל אחרי זה היא גם הייתה מקופלת בתרגולים רוחניים ובגישות, ויש תמיד היה הקול הזה לאורך ההיסטוריה, אבל אנחנו לא מתייחסים לכולם תחת אותה מטריה. אני הבנתי את זה. הבנתי שכל הקולות האלה הם שונים במהותם מהקולות האחרים, והם בעצם מדברים על אותו דבר. יש כל מיני דתות שמדברות על הדבר. לדוגמה, הדת הבהאי, אני מחיפה במקור. יש שם את מקדשי הבהאים. כן, כן. היה לי אז הרבה תלמידים מהבהאים במהלך השנים, ונוצר בינינו שיחות. אז יש כל מיני דתות שהלכו טיפה יותר רחוק, וחלק מהם הם גם לא דתות כמו דאואיזם, שהוא לא לגמרי טאו, הוא לא לגמרי דת, חלק יתווכחו ויגידו, אבל הכוונה היא אותה כוונה. ואם אני לוקח את זה רגע סתם ליהדות, כי זה באמת רוב המאזינים, אז התרגול ביהדות, מה שהם לקחו, ובעצם הדרך ליישם את זה, זה התפילות, על לקום בבוקר לעשות דברים מסוימים, זה מבחינתם עבודה עצמית, רוחנית. כן, בתוך הכלים האלה, שהיהדות ביססה, שכחנו את הנוזל, את המוכל בתוך הכלי.
נשאר לנו קערות, כוסות, ואנחנו נוגסים בהם, במקום לשתות את הנוזל ולזרוק את הקערה. וזה קרה להכל. ויש קולות אחרים גם ביהדות. נתפסנו על לשים כיפה, ללכת באיזה שהם מדים מימים אחרים, כובעים שחורים, לגדל. כן. ומה אנחנו ואז אנחנו מוצאים את עצמנו, אונסים איזה ילד? איך זה יושב? כמו שאמרנו מקודם על האינקוויזיציה ועל ישו, וזה נמצא בכל המקומות. יש פה משהו, שכחנו את החשוב, את ה-important. כאילו זה משרת משהו מאוד ספציפי. בעצם הדברים האלה הם בסך הכל שמועות על תרגול. שמועות על תרגול. כלים, יש בהם אמת. יש בהם צלצול, יש בהם מוכל. אז יש קולות אחרים, גם ביהדות. כמו שבאסלאם, יש את הסופיזם. לך לסופיזם, זה נשמע כמעט הופכי לאסלאם. והם נרצחו הרבה פעמים, וגם ביהדות היה סופיזם. שמנסים להחיות אותו לפעמים, קצת גם פה בארץ דרך אברהם, אם אתה מכיר, וגם בבודהיזם היו זרמים, כמו לדוגמה, The Forest Tradition. ההארדקור, לא אלה שיושבים וקוראים ומתפלפלים על בודה, או בטיבט, הדזוגצ'ן, המהמודרה. תמיד היו קווים אחרים. אני הלכתי, חקרתי, תרגלתי, קראתי, הבנתי שבעצם יש פה משהו עמוק יותר, ושהוא חשוב, ואנחנו יכולים לדבר עליו בשפה שלי ושלך, כי אנחנו מאותו מקום ובגובה העיניים, ואנחנו יכולים בשנת 2025 לדבר בצורה שהיא תהיה מאוד שמישה. אני חוזר לפרגמטיות, זה הופך להיות מאוד פרגמטי. אבל קודם כל, יש פה, בגלל שהמסה של הכובד של מה שאני אומר הוא כזה גדול, צריך ללכת רגע לאיזשהו מקום של קודם כל education, ודבר שני, להתחיל בתרגול, ואני לרוב ממליץ לאנשים להתחיל בגוף. לא להתחיל בלנסות לשנות את החיים שלך. להתחיל בתרגולים תחומים, וזה מה שאנחנו עושים. זה מה שאני עושה, זה מה שאני מלמד. לצערי, רוב תלמידיי, אלפי ועשרות אלפי תלמידים בכל רחבי העולם, אני לא יכול להגיד שזה מה שהם עושים. הם עושים, הם נתפסו כמו אותם אנשים על איזושהי קערה, על כוס. ואתה לא רואה בזה ערך. אני רואה בזה ערך. כן. אני רואה בזה ערך, אבל לא את אותו ערך עמוק. ברור. שהיום אנחנו כמהים וצמאים אליו. העולם לא נמצא במקום טוב, ואנחנו נמצאים במקום רע מאוד. ברור. כן. אז ברמת אין אם כן, אתה רוצה לסיים את... לא, לא. אני חושש שבעצם, אתה יודע, ואני אומר את זה באהבה, קרה לי פה כבר, שאנשים מגיעים עם איזה משהו שהם רוצים ללמד בתשלום, ואז הם נותנים דברים קטנים כדי שיבואו לקנות. אני לא מרגיש את זה ממך, אני חושב שאנשים ירגישו את זה, ולכן אני רוצה שתיתן אתה יודע, את הדברים המקסימום שאתה יכול, במסגרת הדברים שאתה יכול לחלוק מכאן, אתה מבין? אני בדיוק אותו בן אדם. שכן, אתה רוצה פה בעצם... בוודאי, בוודאי. הכל עולה כסף, הרבה כסף, בתשלום מראש, ובקרנסי הכי חזק שיש. למה? אחרת פשוט לא ניתן לקבל שום דבר. ומהו הקרנסי? האשליות שלך. לשים לב, יש פה כבר איזשהו תשלום כבד. עצם הרעיונות האלה לוקחים משהו מתחת לרגלינו, שאנחנו עומדים עליו, אבל אנחנו עומדים על עננים. וגם ברמת תשלום כספי או החלפה, אני מאמין שיש צורך בדבר הזה, בהרבה מאוד מקומות, אבל זה לא מכתיב את פעולותיי בשום צורה. מאוד מאוד חשוב לי להפריד את זה. כן. אני... ברור, זה מה שאני ניסיתי להגיד. לא אמרתי שאתה לא... לא, זה מאוד חשוב לי, אין לי שום בעיה לשמוע ולהגיד, וחשוב לי מאוד להגיד, אני גם אדם מאוד מאוד יקר. אני, ברמה כספית ממש, אני היקר ביותר בשוק. ואני מאמין שזה נחוץ וחשוב. אני גם מוסר מידע בחינם לחלוטין, וגם נתתי לתלמידים שלי בעבר עשרות אלפי יורואים לעזרה. סתם לדוגמה. מצד אחד זה, אבל מצד שני, אני אגבה מאתלט או איש עסקים מאות אלפי יורואים כדי להעביר
תכנים מסוימים, כי אני מרגיש שאין דרך לפעמים להעברה בלי אותה הערכה עצמית הרבה פעמים. האם זה משרת גם אותי? משרת אותי, ואני לוקח את אותו כסף ומפנה אותו לדברים. זה מה שאני לובש, זה מה שאני עושה. אין ברשותי רכב. אני לא רוכש בגדים. כל מי שמכיר אותי יודע את זה. אני לא... אבל, לחילופין, אני מעריך את אותה הערכה. אז אני חושב שהיום הרבה פעמים בקולות כאלה פתוחים, רוחניקיים וניו אייג'ים, גם פגמנו באיכות הזו. אנשים החומרית. לא... החומרית. כי בעצם החומריות הזו היא תמיד נוכחת, והיא חלק מהערכה. אני הלכתי למורים העיקרים ביותר. אני מזדהה עם זה מאוד, וגם בגישה שלי לעצמי והכל, המאזינים הם לא איש עסקים מאוד מצליח בהכרח, ואין להם את היכולת, אז... בסדר גמור, כן, כן. אז חלק יש להם יכולת כזו, חלק יכולת אחרת, ותמיד ניתן למצוא את הדרך. כן. תמיד ניתן למצוא את הדרך. אני לא גם מנסה לקלוע לכולם, אני רק אדם, ודרכי עובר איזשהו pathway מסוים, זה ה-pathway שהלכתי אליו. אבל אני מאמין, לחזור לדבר, אני מאמין שיש צורך בתשלום הזה, לדוגמה, לשבת ולהקשיב לשיחה שלנו. זו שיחה ארוכה, לא פשוטה, לא קלה. אין לך את הריכוז? See you later. לגמרי. אני אבל כן מצאתי, אתה יודע, ממקומי, ואני, כן, אתה יודע, אני חושב שגם זכיתי בתשומת לבך בין היתר בגלל ההצלחה, והרבה מזה היא היכולת, התרגול שלי בעבודה הזאת, להנגיש רעיונות מורכבים בצורה פשוטה, בשביל זה שזה יוכל להגיע to the layman. אני איתך. כן. אני איתך. אני לא נגד. אני פותח את הצוהר, הנה, סיפקנו, דיברנו על הכלים, אנחנו זה, אבל במקביל אני גם מושך לעומק. לגמרי. אני במקביל לאט לאט מושך למים העמוקים, כי אני מאמין שמשם תבוא באמת שינוי אמיתי לבני האדם כאינדיבידואלים ולתרבות, ואנחנו, זה לא יגיע מה-AI, וזה לא יגיע מכל מיני אשליות אחרות. אנחנו עוד רגע, יש לנו תחושה שאנחנו מציצים לאלוהים בספרים. פעם שמעתי מישהו אומר את זה, זה כל כך נכון, כאילו אנחנו מציצים לאלוהים במחברות מעבר לכתף שלו, ואנחנו עוד רגע יודעים מה קורה שם. כן. זה כל כך רחוק וכל כך מטופש וילדותי, אנחנו לא מבינים שמה שאנחנו לא יודעים הוא אינסופי. ומה שאנחנו יודעים הוא סופי. לגמרי. ויש פה פער עצום. אז התרגול, אז קודם כל דיברנו על חינוך, ולבנות, קודם כל ללכת למקום של תן לי לאסוף מידע. אולי הוא יהפוך לידע, אולי הוא יהפוך אחרי זה לחוכמה, נראה. דבר שני, להתחיל לתחום את התרגול בצורות מסוימות. תרגול פיזי, הגוף הרבה פעמים לא משקר, אבל זה לא תרגול פיזי כמו שאנשים הרבה פעמים חושבים. לדוגמה, תן דוגמה לתרגול רק כדי לפתוח את הראש. למרות שזה לא יהיה פרגמטי אולי לרמה מסוימת. יש לנו תרגול שאני יצרתי אותו, שבו אתה עומד מולי, ופשוט מתבונן, ואני נכנס לתוך השטח שלך, ויוצא מהשטח שלך. ואני חוזר על הפעולה הזו, במשך כמה דקות. ואתה מתבונן מה קורה לך בתוך הגוף. אחרי זה אנחנו מחליפים תפקידים, ואז השלב הבא אני מתחיל לגעת בך, בכל מיני מקומות. לא חס וחלילה באיבר המין או במקומות מוצנעים, למרות שגם זה ניתן לתרגל. לא מפחיד אותי אם יש הסכמה ויש הבנה, אבל לדוגמה, כשמישהו נוגע לך בתוך כף היד, יש תגובה אחרת לגמרי לגב כף היד. עכשיו אתה מתחיל להתבונן, ואתה עושה מודולציה לרגשות, אמוציונלי, אתה מתבונן, ואתה רואה את הרגשות האלה עולים. מה קורה ביום יום? אתה הולך, אתה בחברת אנשים, נגיד עלינו במעלית, הגופות קרובים, ואתה מתחיל לזהות דברים, ואתה מתחיל לראות דברים שעולים ויורדים, אתה מתחיל להיות רגיש אליהם, אתה מתחיל להיות איש עסקים הרבה יותר מצליח, אתה מתחיל להיות אתלט שקורא את הכוונה לפני שהיא קרתה, אתה מתחיל להיות מוזיקאי מדהים, זה רק דוגמה לתרגול תחום, דוגמה אחת מיני רבים. אם אנשים יבואו ליום תרגול ביחד איתי, שהוא לפעמים 12 שעות של תרגול, הם ידעמו ממה שאנחנו בעצם עושים ביום-יום, מעבר לתרגילי כוח כאלה או אחרים, אבל הרבה פעמים זה גם מגיע דרך תשישות מלאה.
להביא את עצמך לתשישות ושם להתבונן במשהו, או הרבה פעמים אנחנו קוראים טקסטים מאוד מאוד מורכבים. זה מה שחלק מהפעולה. או פותרים, לדוגמה, בסדנה האחרונה שלי, הבאתי קטע פיזי של ללמוד תנועה בעצמך, לפרק תנועה וללמוד אותה בעשרות ועשרות דפוסים שונים, ואז אחרי שסיימנו את זה, נתתי להם קטע מנטלי של מה שנקרא בעיות בונגרד. אני לא יודע אם אתה מכיר, זה מתחום מתמטיקה, מתמטיקאי. ויש שם איזושהי התבוננות מסוימת, והופשטאטר, שהרבה מכירים אותו פה בארץ, אמר שהיכולת שמובילה לפתרון בעיות בונגרד היא היכולת הקרובה ביותר שהוא מזהה לאינטליגנציה אמיתית. אז סתם לדוגמה, וזו דוגמה לתרגולים מסוימים. כן. אז באמת אוקיי, זה מדהים, ואני שמח שכן, אנחנו עשינו את הדרך הזאת בדרך שלו. נצטרך עוד כמה פרקים, נראה לי. לא, וגם אנחנו מדברים, אני לא ציפיתי שבאופן הזה השיחה הזאת תקרה, וזה מדהים, אני שמח ששיחות כאלה הן הכי טובות. אני גם שמח. אז אני כן רוצה לקחת אותנו ברשותך, לפני שנגיע לאנשים והדמויות, לעניין הכושר. גם ברמת, אם יש לך פה עצות, אני כמובן אשמח, לרמת, אתה יודע, פיתוח הגוף, אבל גם לרמת, באמת אמרת שחדרי כושר הזויים, וזה באמת הדבר הרווח ביותר, רוב מי שמאזין לנו ועושה כושר, אני מניח שהוא עושה את זה ככה. אם אתה יכול לשפוך פה אור על הדברים. כושר, המילה פיטנס היא מילה ששאלו אותה בעולם הכושר. Survival of the fittest. דרווין. כן. אז גם מקודם אמרת, תרגול הוא הדבר שמאיץ אבולוציה. נכון. כן. אגב, המילה אבולוציה, דרווין לא אהב אותה. דרווין השתמש בה פעם אחת בכתביו. הוא השתמש במילה אחרת, descend with modification. והסיבה היא שהמילה אבולוציה היא כבר מסריחה קצת. קודם כל היא הייתה קשורה לאיזשהו מודל של התפתחות אמבריולוגית של עוברים, מודל שכבר לא משתמשים בו. ודבר שני, היא רומזת על התפתחות, שיפור, ודרווין לא ראה באבולוציה שיפור. נכון. ובעצם הבסיס של התיאוריה של דרווין, הנהג של הדבר הזה הוא survival of the fittest, אבל המנוע הוא מוטציה, שינוי, ללא סיבה. ללא סיבה ישירה. ואחרי שהשינוי קרה, יש מבחן רטוב. האם זה שורד או לא? זה פיטנס. זה תלוי סיטואציה. בשכונה הזו, you're the fittest. בשכונה ליד, אתה הכי גרוע. אז המילה פיטנס היא כבר בעייתית, וכשבן אדם אומר לי מה לעשות כושר, מי אתה? מה אתה? מה אתה רוצה? כן. אתה מכוון לבריאות? בריאות כללית, היא הולכת יד ביד עם כושר עד לרמה מסוימת, ואז הם נפרדים. וכושר ברמה גבוהה מהרבה סוגים, כמעט בכל המובנים, יפרק את הבריאות שלך. לדוגמה, גמישות. מה אתה חושב שיקרה אם אני מותח את החולצה כל יום עוד מילימטר ועוד מילימטר ועוד מילימטר? תיפרם. עכשיו, הגוף שלנו הוא מטאבולי, נכון? יש לו יכולת אדפטציה, אז הוא לא כמו החולצה, אבל האמת הזו עדיין נמצאת שם. אז מה אתה חושב שתרגול יוגה יעשה לך? אני פגשתי את אותם יוגים בסדנאות, בקונבנשנס. הם בקושי עולים את המדרגות. אתה יודע כמה היפ ריפלייסמנט, כמה החלפות מפרק יש לאנשי יוגה אחרי גיל 40? או לחילופין לאנשי טייקוונדו? אתה תדהם. יש פה משהו, ומה קורה לפאוור ליפטר? מראים רק קילו אחד כל יום יותר ויותר ויותר. לאן אתה חושב שזה הולך? להרס מוחלט של הגוף. אז יש פה כבר גישה, הכושר היא כבר מילה בעייתית בהקשר לבריאות. זה גם, אבל נשמע לי שהכנסת פה גם את מרכיב הנראות, זאת אומרת שמוביל יותר. גם, יש גם נראות, אבל בפאוור ליפטר הוא לא מתעסק בנראות, הם נראים נורא. אבל הם הישגיות. הישג, מכל מיני סוגים, הישג של נראות, או הישג של הרמה, או הישג של פוזיציה ביוגה. אני רוצה להעלות את זה לאינסטגרם. אני נהיה שבוי בדבר הזה, ובעצם לאט לאט אני מפורר הרבה דברים, אני עובר את הגבול. אז קודם כל, גם אם אתה מעוניין בבריאות, כושר ובריאות זה לא אותו דבר, וצריך לדעת, כושר מאוד מאוד בסיסי נחוץ לאנשים כדי להיות בריאים, ואתה רואה את זה בבלו זונס,
ובמחקרים על סנטוריונס, על אנשים שהולכים לגילאים מבוגרים. לא צריכים, אף אחד מהם הוא לא אדם כושר, לרוב. הם לא אנשי כושר. כושר מאוד בסיסי. הם אומרים, צריך יותר מסת שריר, וזה וזה. אף אחד מהם אין לו מסת שריר, ולא היה לו איזה מסת שריר מטורפת. יש מסת שריר בסיסית שצריך, וקל מאוד להגיע אליה. אז אם העניין הוא, עסקינן הוא בבריאות, זה הכיוון. לא שאני איש של בריאות. בוא לא נתבלבל. הבריאות היא גם נושא מלך של עצמו. אני לא רוצה להיכנס לזה, כן, אבל זה גם נושא חולני, או longevity. הבריאות היא נושא חולני הרבה פעמים. כי אנחנו, שוב, מה זה הופך להיות? אם אני לא יודע מי אני, אז בריאות של מה אני עובד עליו, ואני בעצם, הבריאות של היטלר, הבריאות של מי? הבריאות של מי אני? מה אני עושה בעולם? למה לי להישאר פה בעולם יותר שנים? על חשבון מי? על חשבון מה? באיזה דרך? יש פה דברים, אני לא נגד, זה לא שחור. גם לא ראיתי מה זה הופך לחולניות. זה הופך למשהו חולני, אתה רואה את אותם גורואים של, המילה גורו, השתמשת בה, היה לי כמעט תגובה אלרגית. מה אתה אומר? אבל, כי המילה גורו במקור היא נהדרת, מסיר החשיכה. אבל היא הפכה להיות משהו אחר, המטיף, אני לא יודע, אני לא בא ממקום של יודע, אני בא ממקום של לשאול שאלות. ובזה שאני יודע לשאול שאלות, אני עוזר לאנשים לשאול את השאלות שלהם, וזה מניע את כל התהליך של התפתחות, המילה התפתחות בעייתית, כבר אמרנו, תרגול. גילוי וכן הלאה. אז כושר... אז כושר ובריאות... כושר ובריאות הם הולכים יד ביד לרמה מסוימת, ואז הם נפרדים. כושר ברמה גבוהה, להיות באחוז שומן נמוך, זה לא בריא. להיות באחוז שומן גבוה, זה לא בריא. להיות בכושר, לדוגמה, VO2 max גבוה, כושר אירובי גבוה, נחשב לדבר נורא נורא בריא. מעבר לרמה מסוימת, הרסני. אפילו, אני לא צריך להוכיח את זה על ידי סטטיסטיקה, רק עצם היכולת להגיע לשם, תעלה לך במפרקים שלך. ברור, דיוויד גוגינס מתגאה בכך שאין לו מפרקים בכל הרגליים, כן. גמור. גמור. גם מבחינה, אגב, של תרגול, יש לי בעיה עם גוגינס, אבל... כן, לא, הוא לקח את זה לאקסטרים בכוונה, בשביל יש שם משהו שהוא, כן, הוא לא בחירה. כן, והתרגול בלי בחירה, הוא נהיה קשה, הוא לא שלי. הוא לא שלי. וואו. הוא לא אני. אז, ואני מכיר את זה, אני גם איש כזה. אני איש שיכול לעשות את זה, לדחוף ככה ולעשות ככה, אבל ראיתי מעבר לזה. אז למה כושר כן מתחבר? אם אנחנו אומרים שבבריאות הוא טיפה, הוא מגיע לשלב מסוים ונפרד, כושר לשם כושר, אתה הרי אדם בנוי ובכושר זה ניכר. מה התרגול פה? מה אתה יכול להמליץ והאם זה בכלל טוב? אתה צריך לבחון את הצרכים שלך, וצריך לשבת ולראות את הצרכים שלך כאדם, והייתי מתחיל משלושת העצות שנתנו, לא דווקא תרגולי כושר מטורפים, אלא הסקואט, התלייה, והגלים בעמוד השדרה, כאיזשהו התחלה חדשה רגע להתחיל להתקשר אל הגוף. עכשיו, במקביל לזה אתה יכול לעשות אימוני כוח, בין אם זה עם משקל גוף או לא עם משקל גוף, כי אם אתה צריך יותר מסת שריר ואתה מרגיש שאתה זקוק לתמיכה יותר גדולה, אתה יכול לעשות אימונים שהם יותר תנועתיים, אם אתה זקוק להנאה, שים לב שלא אמרתי גמישות, אני לא חסיד גדול של גמישות, כן, ממש לא. לב. אבל תנועתיות מסוימת, וכדאי לך לעבוד על מורכבות תנועתית, על פתרון בעיות, אז נגיד ללכת למכון טיפוס, כמו שנתנו דוגמה, זה אחלה תרגול נהדר, הרבה יותר טוב מאימון הגב, גב בייספס, הרגיל שאתה עושה. ואז תסיים את היום שלך במכון טיפוס, ותעשה גם כמה תרגילים על הטבעות שבדרך כלל תלויות שם. יש לך משהו נהדר. ללכת לשחק, ללמוד ספורטים חדשים, אחת לכמה זמן. בוא מחר נלך לשחק פינג פונג. יש פה כל מיני מגרשים, גם בחוץ, גם בפנים. נעשה את זה במשך שעה וחצי. בוא נלך יום אחר, נשחק פאדל. בוא נלך לים ונקפיץ כדור. דברים נהדרים שקורים, רק אם לא נתקענו עליהם. אל תהיה טוב בהם, אל תחפש להיות טוב בהם. חפש לעשות אותם ב3 חודשים הבאים, וקצת ללמוד ולעבוד. במקום לעשות ריצות, במקום לרכב על אופניים, שזה לא דבר רע, אבל יש פה משהו הרבה יותר מורכב. שמשרת גם את המוח, את מערכת העצבים, את הקורדינציה. הרבה הרבה יותר מרכיבים. והאדם הממוצע לא זקוק לפעולה הזו. לך שחק כדורסל קצת, וכן הלאה. זה עוד דוגמה. עוד דוגמה.
ללכת ללמוד קונספטים של לחימה. הרבה אנשים מפחדים מזה, זה עולם שהוא נראה מרוחק וסגור, אבל יש לי פה חבר, לדוגמה, ערן ברט, שיש לו מכון, היום הם נמצאים ב-UFC ג'ים, והם מלמדים, לדוגמה, ז'יוז'יצו החל מהדבר, בצורה הכי עדינה, עם קהילה נהדרת, אימון פיזי נהדר, מאוד ממליץ. עוד דבר שאני יכול להמליץ, לקבל תנועה לתוך הגוף. יש לי פה חבר, אני מזכיר קצת, עושה פלאגים, אבל... בטח, שאוט-אאוט, מה שנקרא. זה לא, רק מכוונה טובה, ובשביל שאנשים יקבלו... מגיע, מה נעשה? אז יש לי פה חבר בשם יגאל פורמן, הוא לא רחוק מפה, הוא משתמש, עובד עם גישה, זה טיפול אצלו, זה 90 דקות, אתה בעצם בא, אתה לא מקבל מסאז', הוא מניע לך את הגוף. ואתה מתבונן מה קורה. עכשיו, בגלל שהוא מניע לך את הגוף, הוא שולח את אותה אנרגיה מארגנת, והיא מתחילה להיכנס ולעשות כל מיני פעולות בגוף שלך, בין אם יש לך כאבים, אבל זה לא קשור רק לכאבים, זה מחנך, הוא מלמד. ובגלל שאתה רפוי, כי הוא עושה את זה, זה נכנס למקומות שבחיים לא היו נכנסים, אם אתה היית עושה את זה בעצמך. וואו, איך נקראת השיטה? הוא תחת השם שלו. וואלה. יגאל פורמן, אפשר למצוא. מעניין. הוא במקור למד אצל אילן לב, אבל לקח את זה גם למקומות אחרים, ובמגע שלנו בשנים האחרונות פיתח את זה עוד. אז אלה דוגמאות. אותו חבר, ערן ברט, עובד היום, עושה המון עבודת צדקה ועזרה, ועובד היום עם אנשים עם פוסט-טראומה. בכל רחבי הארץ, משתמש באותם כלים תנועתיים ותרגוליים, ולאט לאט מושך אנשים לתוך האחריות העמוקה הזו, וזה עושה פלאים. אנחנו מלמדים בחול, מלמדים אונליין כמובן, יש לי תלמידים בכל העולם, יש לנו מרכזים בכל העולם, בארצות הברית, באסיה, באירופה, באוסטרליה וכן הלאה. חלק מהאנשים התמחו בזה יותר בקטע של כושר, נראות, יש את הדור הצעיר, גם אני הייתי צעיר, זה בסדר, ועושים משהו יש לי עדיין את אותם יכולות. אצלך זה לא? הדרייבר, המוטיבציה היא לא נראות. לחלוטין לא. לחלוטין לא. זה היה משהו שהיה שם, וקודם כל מהגיל הצעיר, אני מגיע מהקפוארה גם. כן. הקפוארה זכיתי למורה מדהים, בשם עידן הררי, שלימד אותי בעצם הרבה מעבר לקפוארה, איש מדהים, שעוד המלצה. היום הוא מתעסק גם ב-MMA, ואני גם ממליץ מאוד על הבן שלו, הוא אלוף MMA, והוא מלמד MMA, והוא חשף ונתן לי הרבה מאוד כלים, איך לבנות קהילה, איך להחזיק קהילה, איך לתרגל, מוזיקה, יחסים עם המין השני, המון דברים שנמצאו. הקפוארה היא הרבה יותר ממה שהיא נראית מבחוץ. אני בגיל 17, היו לי 250 תלמידים. היינו מעצמת על, לא רק בחיפה, היו כמוני בכל רחבי הארץ, נהיינו כוכבים. הייתי הולך לסרט קולנוע עם בחורה, ובפרסומות בהתחלה הייתי על המסך. היינו מופיעים, היינו בתוכניות טלוויזיה, היינו באליפויות, תלמידים שלי זכו באליפות העולם. היינו עושים הופעות במסעדות, בין השולחנות. כל הדברים האלה יצרו המון מהנראות, ומשכו אותי לשם, והשתמשתי בה. בגיל הצעיר זה מאוד מעצב את כל ההמשך, כן. והגוף היה מאוד מאוד נוכח במראה שלו, וכן הלאה. לאט לאט עם השנים הבנתי, זה לא בשבילי, זה בשבילהם. כולם רואים, אבל אני לא. ואז לאט לאט התחלתי להעמיק, וזה תהליך הדרגתי, ובאיזשהו שלב ממש אפילו נתתי קונטרות לעצמי של בוא תיקח את זה מעצמך. וממש לקחתי את זה מעצמי. לדוגמה, לא תראה אותי מוריד חולצה כבר המון שנים, באמירה ספציפית, או למרות שהגוף שלי אני אוריד חולצה עדיין, אני נוסע בלי שרבולים, אני אמשוך תשומת לב, אבל אני לא מנסה אפילו. זה לא משהו שאתה רוצה שיקרה בכך? לא. מעניין. לא. זה לא משרת אותי. זה לא התרגול שלי. זה מגיע ממקום אחר. זה מגיע ממקום משוחד. היכולות הפיזיות שלי הלכו והתקדמו. אבל הנראות היא לא הייתה קריטית וקרדינלית. אני יכול ברשותך... לא שיש משהו רע בלהיראות טוב או בלרצות לעשות את זה. רק שזה נהיה הכל והמרכז, יש שם משהו בעייתי. זה גם הדבר הזה שנגעת בו.
גם שקודם כל, שחדרי כושר מאוד, אתה יודע, זה הקטע. זאת אומרת, הכל עם המראות והכל במטרה לעשות, כולם עומדים מול המראה, וזה ממש חלק מהעניין. אבל גם המרכיב הזה של לאורך זמן, זה לא יחזיק 10 שנים, זה לא כוח מספיק חזק שיוביל אותך. שזה מעניין בטירוף, אני כבר מודה לך רק על השינוי גישה הזה, שבכל מיני דברים פה, היה מרתק עד לפה. העניין עם החדרי כושר, אתה יכול בבקשה להסביר קצת יותר לעומק? החדרי כושר הם מעוצבים מכל מיני אינטרסים שהתפתחו, והקהל דרש דברים מסוימים. חלק מזה זה בנראות, חלק מזה זה בקלות, הפעולה. checked out. אתה מגיע, אתה על הפלאפון. המוח, אתה שם אותו בכניסה. בדיוק, אתה נותן מפתחות לרכב, למישהו אחר, והוא נוהג לך ברכב. אני בדיוק להפך. לא, אתה נוהג. כן. אחרת, מה קורה? אתה כמו איזה איש עשיר, שיש לו איזה טירה, וליד חונה רולס רויס. ואפילו פעם היה לו רישיון נהיגה. על היום הוא תלוי בנהג שלו. והנהג שלו חולה, או לא מגיע. או שיום אחד הוא לא יכול להרשות לעצמו יותר את הנהג. ועכשיו זה היחס שלנו לגוף. אז בעצם אנחנו כל הזמן, אנחנו לא הולכים באמת להיות בחוויה גופנית, embodied, להיות בתוך הפעולה. אנחנו רק כל הזמן משיחים את דעתנו, שומעים פודקאסטים בזמן שאנחנו עושים פעילות גופנית. זה הרסני, זה הרסני. זו פעולה הרסנית. מה אתה אומר? זו פעולה שיש לה עלות מאוד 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 גבוהה. עצם הסחת הדעת. כן, עצם החוסר הקשבה. הפעולה הכפולה. כן. אתה יודע מה יכולתו של אדם אמיתי? לעשות דבר אחד. פה אומרים שיש הבדל בין בנים לבנות, אבל אולי זה... שטויות ומיץ. קלישאה מוחלטת. קלישאה מוחלטת. לנשים יש משהו יותר מאוזן מלגברים, בראייה מכלילה וגדולה כיום. התרבות שלנו הלכה למקום עוד ועוד גברי. אז נשים בעצם התאזנו מהדבר הזה לאט לאט. כן. אבל ברמה של אז ברמה של חדרי הכושר, זה לא מקום שמעודד את התרגול האמיתי והכנה והעמוק, אפשר, אני יכול ללכת למכון כושר, ולפעמים אני הולך ולהשתמש במקום הזה, ואם אני אשתמש, מסתכלים עליי בעיניים מוזרות. כאילו, אם אני באמת, סתם לדוגמה, תנסה פשוט לעמוד בתחנת אוטובוס, לעמוד בלי להעביר את המשקל לרגל ימין, בלי להעביר אותו לרגל שמאל, להישאר על המשקל שווה בין הרגליים, ופשוט להתבונן ברחוב ובאנשים מסביב, ותראה את התגובות של אנשים. אנשים לא רגילים למישהו שדעתו לא מוסחת. וואו. הם לא רגילים, יתחילו לחשוד בך. אולי אתה טרוריסט, אולי משהו קורה פה. יש משהו, תנסה עוד דבר. תנסה לענות, באמת לענות, לשאלות ששואלים אותך. מה שלומך? כן. דבר פשוט, דבר בסיסי. תראה זה מוביל לפעמים לריבים. אנשים לא רגילים שעונים להם לשאלה שהם באמת שואלים. אנחנו כל כך, אז מה הרסני? לא להקשיב לפודקאסט. להקשיב לפודקאסט זה נהדר. אני יושב, אני מקשיב לפודקאסט. אני יושב בספה. full attention. כן. כי זה חשוב לי. ואני לא מקשיב לכל פודקאסט. כשאני עושה פעולה כפולה כזו, היא פעולה מלוכלכת. המולטיטאסקינג, שהוא היה אשליה ענקית. לך תדבר עם אוברמן, חברי הטוב, תדבר עם... כל יצביעו, והם כולם נגד מולטיטאסקינג. הם כולם, אתה יודע, אנדרו פעם אמר לי, זרק את הפלאפון שלו על הגג. יש לו, על הגג של הבית שלו. מרוב שהוא הרגיש את כן. זרק את הפלאפון שלו. כולם בהתמודדות, אני מדבר איתך. אני הלכתי לשם, למקורות, ישבתי ב-NBA, ישבתי ב-UFC, נכנסתי, ראיתי איזה אתלט, כוכב על, יושב עם הסלולרי שלו, מדוכא על המיטה, צופה בסרטונים של חתולים. כאילו, הכל ריק. הבן אדם, הוא קובע את סמל התרבות. מישהו כמו קונור מגרגור, אתה יודע, כאילו, הוא קובע את זה. הכל שם. יש שם, אגב, זה לא אומר את זה על קונור, אבל דוגמה כללית, הרבה פעמים, יש משהו, שקר מאוד עמוק בתוכנו, שאנחנו לא רואים. לפעמים אתה רואה ניצוץ אצל בן אדם, לדוגמה כמו אצל קונור מגרגור, אתה רואה ניצוץ
של משהו כנה ומחפש, אבל הרבה פעמים מחבים את זה, כן. גם מסביב. אז זה פעולה בחדר כושר, זה הפעולה הזמינה. המוזיקה מתנגנת, הפעולה היא רפטטיבית ולא מצריכה התעסקות. זה לא אפילו משחק פינג פונג, שתנסה להקשיב לפודקאסט בזמן משחק פינג פונג. זה יהיה ברור. כן. קודם כל, זה נשמע לי מאוד הגיוני ברמה, אתה יודע, המסחרית. זאת אומרת, זו התמסחרות של הדבר הזה שנקרא כושר. אז גם מעניין אותי לשאול בעצם, האם אתה בתכלס ממליץ על גישה ביתית יותר לדברים האלה? זאת אומרת... אין לי בעיה עם חדר הכושר. להשתמש בו. כן, אין לי בעיה, כי גם בבית אותה סכנה יכולה לקרות. אז אני לא רוצה, אתה מבין, אני לא הולך לוואט, אני הולך להאו. אבל דיברת על בעצם הסוכניות, מה שנקרא agency. זאת אומרת, הקבלת החלטות האישית של עצמך. אז זה אתה אומר, יכול להתרחש עדיין בחדר כושר או בכל מקום אחר, כל עוד אתה משמר על זה. לחלוטין. אני בא intentional. אני כל הזמן intentional. היום משתמשים בביטוי הזה intentional surfing. אתה מבין? מה עשו? הבינו, אתה גולש באינטרנט בלי שום קו מנחה. עזוב את זה, לא טוב. בטח, כן. תנטוש את זה. אבל אל תנטוש את המקור מידע החשוב הזה, אבל תהיה באינטנשן. מה עכשיו אני עושה? אני מרוכז בו, טק, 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 ואני הולך קדימה ככה. אותו דבר בתרגול. intentional. אני הולך, אני עושה את הדבר. עכשיו מה, בהתחלה זה ירגיש לך, לאדם מן השורה, נורא והיום. נורא והיום. סבל פיזי, כאבים, מנטליים, פיזיים, אמוציונליים, כאבי בטן. אנשים כל כך הלכו לכיוון שני, שעכשיו זה נורא. תנסה להפסיק לשמוע מוזיקה. כן. תראה מה זה עושה. ואני ממליץ על זה, לתקופות. לרדת לחלוטין ממוזיקה. מדברים על כל מיני עצות, דופמין, רסטריקשן, דיאטס. דופמין דיטוקס. כן, דופמין דיטוקס, נו פאפ, כל הדברים האלה. אבל כל הדברים האלה הם לא, הם רק טיפים וטריקים. הדבר הזה הוא עמוק הרבה יותר. אין בעיה גם להשפריץ או לעשות סקס, כשהוא אינטנשיונל. גם להביא ביד אין בעיה, כשהוא אינטנשיונל. אבל יש בעיה שזה הכל בתוך איזו הסחת דעת הזויה. בטח. שאני לא נוכח, וככה גם האימון הפיזי שלי. וככה גם הקריאה שלי. וככה גם מערכות היחסים שלי והשיחות שלי. ואז הכל הופך להיות בעצם תחת הדמות של התרגול. וחדר הכושר, אתה מתחיל לשאול את עצמך, זה אווירה שהיא לא תורמת לי, אז אני לא עושה את זה. יש חדרי כושר אחרים, שבהם אני כן יכול לעשות את זה. מרכזים תנועתיים, כאלה ואחרים. יש היום בכל רחבי תל אביב אנשים. גם שם הם לפעמים לקחו את זה, שוב, הם לא היו תלמידי אמת שהלכו ובאו וחקרו לעומק. הם באו, עשו איזה סדנה, לקחו כלים פיזיים מסוימים ממני, ספציפית, אבל אחרי זה המשיכו בדרכם הטרנדית, ועשו הצלחה. מה אתה אומר? כזו, בוודאי, אבל זה מה שקורה תמיד. המורה שלי, דודי מלכה, המורה שלי ליוגה, עוד איש מומלץ, פה בארץ, אם בכלל אפשר להגיע אליו, זה לא פשוט. ראיתי אלפי תלמידים עוברים דרכו בעשרות השנים האלה, ואחרי זה הולכים ועושים איזה יוגה טרנדית כלשהי. המורה שלי הוא אדם מאוד מאוד מיוחד וקיצוני, גם בדברים מסוימים בתרגולו. אין שום קשר בין אותה לובשת יוגה עם בגדים, עם טייצים, לבין איזה סדהו מלפני 150 שנה, שיוגה זה it's about union. וזה תרגול רוחני עמוק. המילה יוגה היא יוניון. נכון, נכון. והם לקחו תרגול של אסנה, שבכלל אין תזכור של אסנה בסוטרות של פטנג'לי. אין אזכור בכלל של הדבר הזה. הם לקחו איזה משהו צר והם ייצרו, יש ספר שנקרא The Yoga Body, על ידי חוקר, שהוא מראה לך שהמקור של התרגול הפיזי הוא יותר בהתעמלות משוודיה, ובקונטורשוניזם ממונגוליה, והאפקט שזה יצר בהודו, שניסה לקפל ולעצב את התרגול של היוגה המודרנית, מה שהמורה שלי קורא לו יוגה לבנה, כמו קמח לבן, למשהו היום. ושוב, אין בעיה בפעולה הפיזית ביוגה. אם תלך ותלמד יוגה אמיתית, יש בה פיזיות, אבל היא מובילה מעבר. אגב, היוגה גם לא מכוונת לבריאות. רק לבריאות, כמו שגם אני מאמין,
שנספיק לעשות את התרגול שלנו פה. בטח. שלא ייגמר לנו הדרך מהר מדי. אבל היוגה גם מדברת על פירוק של המיכל, כדי לשחרר משהו. דקונסטרוקציה, גם של הגוף. כדי לשחרר משהו עמוק יותר מבפנים. זו גישה שהיא קיימת בהרבה מקומות, היא קיימת בעולם האומנות, בעולם הפילוסופיה, לדוגמה בודריה. הגישה דקונסטרוקטיבית, שהיא באה לחפש, אני מחפש לשחרר את הכוח שעצור בתוכך, גם בתוך הגוף שלך, ממש, וגם בשכבות אחרות, על ידי פירוק של כל האשליות האלה, ההאחזויות האלה. אני לא בא לבנות אותך. זה הגישה המודרנית. בוא ניתן לך עצות, ואני נותן לך פאצ'ים, ואתה בונה את עצמך, אתה בונה אישיות. פה אנחנו מחפשים לפרק טיפה את האישיות, כדי לשחרר דברים עמוקים יותר. וואו. האישיות היא פונקציונלית, היא בסדר. כל עוד היא מתפקדת, היא אמורה לשמור עליך פונקציונלי, היא שומרת על האור שלך, היא שומרת על מנגנון הנשימה, זה חלק מהתהליך הזה. אבל יש משהו עמוק יותר, שהוא גם חנוק על ידי מעיל האישיות הזה מסביבנו. איזושהי מהות מתחת לפני השטח, שכמעט לא נגענו בה מגיל 0, מגיל 5. היא התפתחה קצת בהתחלה. היה לי חוויות שיש לכל ילד, אני חושב. אולי לא זוכרים לפעמים. אתה יודע מה זה שמיכת פיקה? ברור. הייתי שוכב עם שמיכת פיקה, ושם על העיניים, ומסתכל דרך הריבועים על השמש שחודרת ומשנה לי את הצבעים במשך שעות. הייתי ככה שוכב. כל מיני חוויות עמוקות מהילדות שברגע שהגיעו המילים, הם השחיתו והם לקחו, והבית ספר הגיע והכל נעלם. ואז סביבות גיל 7-8 התחלתי עם אומנויות לחימה, ואז הגוף פתאום, הסירחון של הנעליים, אני זוכר בכניסה למכון, למורה הראשון של יהודי רענן, במרכז אביחי, ולעשות כפיפות מרפקים על האגרופים, על רצפת עץ, ולקבל ממנו ביתה, זה היה שנות ה-80, בבטן, ולהיות עם דמעות בעיניים, כי איזה איש ענק גדול. וכל החוויות האלה, שאגב לא חווינו שום אביוז שם, זה היה, עקו בנו עם מקלות במבוק על הרגליים, וכל מיני דברים, הייתי ילד, אבל זה נעשה באיזושהי צורה, ואז החיבור הזה לגוף כבר לא נתן לי לחזור אחורה להשחתה הזו. למרות שלמדתי בבית ספר הריאלי, ויכלתי לשחק את המשחק של מתמטיקה, או של... יכלתי לשחק את המשחק המנטלי היטב, אבל כבר הלכתי למקום אחר. אז מאוחר יותר הקפוארה לקחה את זה עוד שלב, ופתחה את זה עוד לעולם של תרגול, ולעולם של תנועה, לעולם של קהילה, 3 העולמות, ואז זה המשיך והתפתח בצורה הזאת. מרתק, גם אתה בעצם הסברת את זה מתוך הכוונה של הדבר הזה שאמרת על האישיות, שאנחנו בעצם מייצרים דמות רוב החיים שלנו, במקום לחזור לליבה שהיא כלום, אין בה בעצם כלום. ממש מרתק. אתה מכיר את המקור של המילה? פרסונליטי. פרסונה, מסכה. האם זה לא אומר הכל? אומר הכל, לגמרי. אז מה אנחנו מתעסקים? אמא שלי היא פסיכולוגית, אבל היא נטשה את משחקי האישיות, כי היא מתרגלת עמוקה. היא המורה הראשונה שלי, והיא מתרגלת עמוקה, היא גם מתרגלת איתי. אז שם יש, זה מסכה. זה מסכה שיש להשתמש בה, כי אנחנו נטולי פנים. אין לנו פנים. אז אנחנו צריכים רגע לשים מסכה. זה קצת, עם המשפט שאמרת בהתחלה, על ההבדל ביני לבין הגוף שלי, זה קצת מתחבר. אבל אולי הפוך קצת, כאילו, יש משהו גם בלהבין שאפילו הגוף שלי הוא מסכה שאני נכון לגמרי. נכון לגמרי. הגוף הוא נוצר בהתהוות, הוא מערכות יחסים, שכל הזמן משתנות. הגוף הוא דינמי, הוא פועם. שים את היד שלך על סוס. מה אתה מרגיש? הכל חי, הכל פועם. שים את היד שלך על ילד בן 9, על הגב העליון שלו. תרגיש אותו דבר. שים את היד על איש מבוגר בן 80. לא תרגיש הרבה תנועה כבר. וחלק מזה זה תוצר של חוסר תרגול, גם פיזי וגם אחר, וגם חלק מזה זה כמובן ההתבגרות. אבל משהו בזרימה, משהו בחיות ובהתהוות המתמשכת, הלך והתקבע. והגוף שלנו גם הוא בהתהוות תמידית, ובתנועה תמידית. מדהים ומרתק, וזה, אני באמת, ממש, זה מוביל אותי לנושא שאני אשמח עוד רגע להגיע אליו, אחרי שנעשה רגע את העניין הזה, שאני רוצה שאתה תרחיב עליו ברשותך.
העבודה באמת גם עם קונור ספציפית, אבל גם עם כל שאר הדברים בעצם שאתה עושה, שאתה אמרת גם שאתה מעצב תנועה. מה אתה חושב קודם כל, מה למדת מזה? מה אתה חושב שמוצאים בך בהקשר הזה? קודם כל למדתי מזה המון. קונור הוא חבר טוב. איך הגעתם גם לעבוד? הוא פנה אליי לפני הרבה שנים. זה היה בעצם סיפור מצחיק. הוא כתב לי איזו הודעה באורך הגלות בפייסבוק. לפני המון שנים בתור בחור צעיר. והוא אף פעם לא שלח אותה. והוא שלח לי אותה שנים אחרי זה, שהוא קלט, שהוא בעצם, פעם כתבתי את ההודעה הזו, אז כאילו הקשר בינינו התהווה באיזו צורה מוזרה. והוא היה, יש לו איזו חוכמה ויש לו איזו אינטואיציה מאוד יפים. וטהורות מסוימת, שגם אנשים נמשכים לזה, והוא הבין משהו במשחק התנועתי. בתוך הלחימה, העולם המצ'ואיסטי והכוחני הזה, הוא הבין, יש פה משהו יותר מתקדם. ברמה השכלית? גם. הוא אמוציונלי. היום הוא איש העסקים מהגדולים שהיו ב-UFC. היום הוא כוכב יותר גדול מה-UFC. הוא כמובן נהיה יותר גדול מה-UFC. אבל זה לא לזה התכוונת? כן, זה לא מה שמעניין אותי. הוא גם משתמש ביכולות האלה כדי להמשיך לעשות את הדברים. הוא מניפולטור גדול. הוא לא פרייר. הוא נוסע ברולס רויס, יש סיבה. כמו שאותם ראפרים עשו מניפולציות דומות. אבל בסדר, זה לא מה שמעניין אותי. אני לא בעולם הזה. אף פעם לא הייתי בעולם הזה. מה שיותר היווה הקשר שלנו במקור היה הבנה שלו, רגע, יש פה עוד איזה משהו שאפשר לעשות. איך אני עובר את השלב של הכוחניות בלחימה? איך אני עובר את זה? האם באמת מהירות זה הדבר החשוב? או שתזמון יותר חשוב ממהירות? זה לדוגמה ציטוט שהוא השתמש. מה אתה אומר? כן. או דיוק, האם הוא לא יותר חשוב מכוח? כל מיני כלים, כל מיני דברים שנגיד בעולם המוזיקה הם ברורים. הם ברורים. נגיד, כל מיני כוכבי מהירות של נגינה, הם לא באמת נגנים ברמה הגבוהה ביותר. לפעמים יש איזו קורולציה. כמו שמרדונה היה מקפיץ כדור נהדר, אבל הוא לא כמו הטריקסטרים. היום ילדה בת 9 עושה טריקים הרבה יותר מתקדמים ממרדונה. וזה לא אומר שהיא יכולה לשחק כדורגל. אנחנו פה התבלבלנו. אנחנו מדברים על טריקסטרים. אנחנו לא מדברים על אנשי עשייה אמיתיים, בתוך כאוס, בתוך אומנות, בתוך לחימה, בתוך ריקוד. אנחנו מדברים על אינסטגרם. זה משהו אחר. ה-wet test שדיברתי. כן, אין wet test. בוא תשחק אם אתה כזה טוב. למה לא תרוויח כמו רונלדו? אז הם לא יכולים לקחת את היכולת הזו למגרש. זה משהו אחר, זה יכולת אחרת שבודדו אותה, והיא הפכה להיות, היא לא אימפרוביזטיבית, והיא לא פתוחה, והיא לא אדפטבילית, והיא לא מתוחכמת גם. היא שטנצית, היא רפטטיבית, חזרתית. אז לדוגמה, מהירות היא הרבה תלויה בחזרתיות הזו. זיכרון שריר כזה. נכון, אפשר להגיד. כן. ואז זה היה הבסיס של הפגישה שלנו. הוא הבין, הוא התחיל להקשיב בצורה אובססיבית לרעיונות שלי ולזה. ואז התחלנו לעבוד, והעבודה, הייתי בא כל פעם לשבוע ימים. נותן לו שבוע ימים, הוא היה מביא אותי, מטיס אותי לאן, שהוא לפני קרבות, והייתי פשוט משחק איתו. בתוך העבודה הזו, בדרך כלל לא משחקים. ספארינג, כאילו, מה שנקרא? גם. אבל אני לא עושה איתו ספארינג, הוא יהרוג אותי, כן? אני גם יודע קצת לעשות דברים, אבל זה לא ספארינג. אז מה זה, שאתה אומר משחק למטה? מה שנקרא conditional spars, כל מיני סוגים של משחקים שהם מוגבלים, לדוגמה, במקום, אתה רואה את המרחק בין הכתף שלי לראש שלי? אז אם אני נוגע לך בכתף, ואם אני נוגע לך בראש, זה כמעט אותו דבר. אז אם אנחנו משחקים משחק של נגיעות בכתף, אני יכול להמיר אותו להתחמקות של הראש, די בקלות. אבל מה אני עושה בזה שאני מבקש ממך רק להתחמק עם הכתף? אני מוריד את הלחץ של להיפגע בפנים. ואז אתה מגלה כמה לוחמים נבנו על בסיס של אני לא רוצה להיפגע בפנים, אז הם בעצם מגבילים את עצמם תנועתית. זה רק דוגמה אחת.
כן. היינו משחקים מלא דברים, מפתחים כוח בזוויות מסוימות. הוא פשוט התמכר לעבודה הזו, כי זה גם תרגול נורא מפתח, נורא כיף, וזה היה הבסיס של הפגישה. איזה קטע. והיה המון, למדתי המון, נאלצתי ללמוד לחימה בצורה עמוקה יותר, וללמוד ולהבין, והלכתי ללמוד ז'יוג'יצו ברזילאי, שאגב התחלתי לפני המון שנים. אני אולי אחד הראשונים בארץ שעשו ז'יוג'יצו ברזילאי לקיץ אחד. מה אתה אומר? היה איזה תלמיד באקסצ'יינג' באוניברסיטת חיפה, שראה אותי, הייתי עושה קפוארה, הייתי עושה סלטות בדשא, והוא היה מראשוני אנשי הז'יוג'יצו בארצות הברית גם. והוא במקרה אמר לי, בוא אני אלמד לך ז'יוג'יצו, אז עשיתי את זה קיץ אחד, ואז נטשתי את זה. חבל. אבל שנים אחרי זה למדתי שוב, ולמדתי, ואגרוף עסקתי בו הרבה שנים, ועד היום אני מתעסק ולומד אצל המורה שלי. יכול לשאול ברשותך? כן. נגעת מקודם במשהו על הספורטאים האלה שבסוף בדיכאון בטלפון, כאילו, קראת איזה דיכאון, אני מניח שזה לאו דווקא פסיכולוגי, כמו שזה כאילו... לפעמים ממש דיכאון. כן, גם אני בטוח. יש אבל משהו מרכיב של הצורך ב-recovery, מה שנקרא, וראיתי באמת אנשים בכירים בעולם העזרה כמוך לאנשים חזקים, אתה יודע, בתעשיית הספורט, שאומרים שהרבה פעמים יש אנשים שעבודה קלה איתם, בגלל הנגישות שלהם אתה יודע, מייקל ג'ורדן סוגר את עצמו בחדר בסוף, אתה יודע, כי כולם צלמים בחוץ וזה, והוא אוכל פיצה ורואה ספורט, רואה משהו בנטפליקס, וזה בעצם משהו שנורא עושה לו, עוזר לגוף שלו להבריא בבין לבין. ואני יודע שקונור, שוב, אני לא, אתה המומחה, אני רק מציע פה משהו שאני אשמח לשמוע. לא, אני מבין את הקו חשיבה. כן, וספציפית לגבי קונור, הרבה נגעת גם בעניין של עבדת איתו על ג'יוג'יצו, בסופו של דבר הוא... לא אני עבדתי איתו, הלכתי ללמוד את התחומים האלה כדי לעזור מהזווית ראייה שלי. אני לא לימדתי אותו לחימה. בטח, ברור לי. בסופו של דבר היה לו את הקרב אולי הכי גדול שהוא הפסיד בו עם חביב, שקם ונפל על זה, על גרפלינג, על הרצפה, הרבה מההסבר שאני ראיתי אותו מסביר לדבר הזה, זה החוסר יכולת של לעשות ריקאברי טוב, והוא הסביר על איך הוא בעצם... לא, בדיוק להפך. בדיוק להפך? כן, בדיוק להפך. אז בוא תסביר. קונור כבר חלק את זה, אז אני יכול גם מרשה לעצמי להגיד, אבל קונור התאמן פעמיים בשבוע לקרב עם חביב. מה אתה אומר? הוא היה בתקופה אחרת. אגו בשמיים כזה? או... אני לא רוצה להיכנס לזה אפילו, זה משהו ברמה שלו, האישית, אני לא יודע, אני גם לא הייתי מעורב בזה, זה לא העולם שלי, שלא הייתי צריך לשלוט בדבר הזה, או לעזור שם, אבל הוא היה, כן, הוא היה באיזשהו מקום אחר, והוא לא באמת התאמן. הוא לא באמת התאמן, ואני חושב שהוא חלק את זה, והוא חולק את זה ואומר את זה, וזה ידוע היום. זה לא היה העניין של ריקאברי. זה העניין של... הוא אדם, מבחינת הריקאברי הזה שהזכרת, הוא אדם שלחץ זה אוכל בשבילו. כן, הוא כמו רונלדו באמת. הוא אף פעם לא היה צריך לעשות משהו... כן, הוא כמו רונלדו, אבל זה השאלה עד כמה אתה יכול לקחת את זה, עד לאיזשהו מקום, ויש פה משהו אחר. אני דווקא חושב ללכת לדוגמה שלך, שמסי זה רמה יותר גבוהה. לא ברמה אינדיבידואלית, במה שהזכרת. זאת אומרת, אל תעלה מלחץ. תישאר אתה מלחץ. יותר גבוה. זה למרות שזה נשמע אולי פרדוקסלי, אבל אתה שומר על עצמך ואתה גם לא תלוי לחץ. מה יקרה כשהמשחק פשוט, לפעמים רונלדו נעלם במשחקים פשוטים? בדיוק. לגמרי, אני ממש מבין את מה שאתה אומר. פשוט הקטע, לי זה נשמע, אז אולי ההסבר שלי, ואני מניח שעבדת איתו על זה, ותקן אותי גם על זה, אם אני טועה, של מה שאתה אמרת עם המיינד, עם להיות נוכח באירוע. כן, קודם כל, התרגולים שלנו היו בידוד. הוא הבן אדם הכי מכבד. המורה. מה אתה אומר? כן, אנשים רואים משהו אחד, פרסונה, ורואים, יש פה משהו אחר ברמה האישית. הוא היה נכנס לתרגולים, עובד, כמו תלמיד מתחיל, מנסה הכל. זה דבר אחד. דבר שני, נהנינו. אני לא נגד ההנאה. אולי זה משתמע כל מיני דברי ביקורת. להפך, ההנאה היא חשובה לרמה כזו, שצריך להביא את זה למקום של It doesn't have to be fun to be fun. ציטוט של מטפס הרים מפורסם. מה זה אומר? זה אומר ש-everything is fun.
תשישות מוחלטת, אני מחייך לה, אני מחייך אליה. הומור נשמר. בתוך העשייה הכבדה וה-wet test, וזה מה שהבאתי, את האיכות הזו. בואו נשחק. ובתוך המשחק הזה עושים מלא עבודה, ומשתחרר המון לחצים ואנרגיות בעייתיות, ותזמונים ומהירויות מופיעות. משחקים עם הכל. הייתי עושה לו משחקים עם הכל. דברים אם אנשים צחקו עלינו ועליי, במה שהם ראו, הם עוד היו הרבה יותר צוחקים. אם הם היו יודעים מה עשינו, and it worked. מה היה הקו שבעצם מאחד את הדברים האלה? למצוא את החוליות החלשות, ולטפל בבעיות שמתהוות כל הזמן. בעיות ביחס למערכות היחסים שמסביבך, בעיות ביחס להצלחה, לדרישות של ה-UFC, לחיתוך במשקל שבן אדם נעלם לו הכל. מרוב אנחנו גוררים אותו על הבמה, כן. היה לו את החיתוך במשקל הקשה ביותר בכל ה-UFC. התמודדות עם בעיות מהעבר שלו, שהוא בא מהרחוב, מחברים מן העבר, התמודדות עם קשיים פיזיים, עם קרע מלא ברצועה הצולבת, שהוא עולה ללחימה, הוא עולה לקרב, עם קרע מלא ברצועה הצולבת. זאת אומרת, הטיביה זזה ככה. אנשים אין להם מושג. או זה שהוא לוקח, בקרב הראשון של נייט דיאז, הוא היה על אנטיביוטיקה מאוד מאוד חזקה. אתה יודע מה קרה לי הרבה פעמים, שאתה לוקח אנטיביוטיקה חזקה, אוגמנטין או משהו כזה, ואתה עושה איזה אימון כושר, לפעמים פתאום יוצא לך כל הרוח מהמפרסים, דברים שהוא אפילו לא ישתמש בזה כתירוץ. כן. כל מיני דברים. לא שאני שם את זה על זה, אבל אני סתם נותן דוגמאות. אז זה העבודה שלי התעסקה בלרענן, בלשמור על היכולות, כל הזמן על החוליות החלשות שיעלו, לדוגמה תזמון, כלילות, ובמקביל לפתור בעיות שמתהוות כל הזמן. שבוע לפני הקרב נקרא לך כף הרגל, התחתית, מזה שעשית תנועות על הרצפה. כל מיני דברים קטנים כאלה. או שאתה עייף נורא פתאום, ולא יודע למה, כי אתה חותך במשקל בצורה קיצונית. כל מיני דברים. זה עולם מאוד קשה. האדם שיושב בבית ומסתכל, מנסה לעשות כל מיני תחשיבים, כולל אותם קומנטייטרס, ג'ו רוגן, וכל מיני אנשים. עם כל הכבוד, כשאתה לא בפנים, אין לך מושג על המורכבות של מה קורה פה. וזה סתם פשוט קשקושים ושנאה וקנאות הרבה פעמים גם מתלבשות על זה. אבל זה עבודה מאוד מאוד מורכבת, ולחימה זה תחום של wet test ברמות הכי גבוהות, שני אנשים נכנסים לכלוב, ואחד יוצא מנצח, וזה כמעט המשחק הכי פתוח שיש. כך נגיד כדורסל, יש לו מלא חוקים. ככל שהמשחק יש לו פחות חוקים, הוא יותר קרוב לחיים, לתרגול. וואו, נכון. גם אני חושב שנופל לי הסימון בנוגע לגישה שלך בהקשר של מה שאמרנו מקודם עם כן לחלוק, לא לחלוק, ואתה יודע, פרגמטיות וכל זה, שנראה לי שבעצם קונור, ואולי דומיו גם, קונים ממך הסתכלות על תנועה, גישה חדשה למה שהם כבר עושים. נכון. זה הגישה עצמה, זה לא הפרקטיקה. נכון, הרבה מזה זה. ואז אני מביא כל מיני קערות וכוסות, שבתוכם אני נושא את הגישה. כן. כי אני לא רק מדבר את זה, להפך, אני לא מדבר על זה. אתה יכול להתאים את זה לכל בן אדם. אם יש לו עניין עם הכל, או עניין עם כל דבר אחר, אתה צריך למצוא את זה בשבילו במיוחד. נכון. אז נגיד בעבודה, בקולנוע... זהו, מה קורה שם? אז לדוגמה, הייתי חלק מאיזשהו פרויקט מאוד ארוך, של אחת ההפקות הכי גדולות בבוליווד. בבוליווד. בוליווד זה הפקות ענקיות. כן. מפלצתיות היום. אז הייתי שם מעורב בתהליך של הרבה שנים, של אחת ההפקות הגדולות ביותר שנעשו אי פעם בהודו. זה סרט פנטזיה סופר גיבורים של בוליווד. זה הראשון מבין טרילוגיה שיצא. העבודה הייתה לעצב את התנועה לדמויות. בעיקר לדמות הראשית, אבל גם לדמויות משניות. זה התחיל מאיזשהו משהו כזה קטן, ובאמת נכנסתי לסטודיו, עשיתי מחקר, הדמות הזו היא עושה מניפולציה לאש. היא מסוגלת, היא מגלה שהיא מסוגלת לשלוט באש. אז אוקיי, אז בא השחקן ובא הבמאי ושואלים אותי, אבל איך הוא יזוז? אין להם מושג. כן. אין להם מושג, מישהו צריך לעשות את זה. אז נכנסתי לסטודיו ואני בונה תנועה. זה היה החלק הראשון, חשבתי ששם זה יסתיים. אבל מה הבעיה? עכשיו,
כל המחקר התנועתי הזה, שצילמתי אותו, ואני מתעד אותו בשבילהם, והם מקבלים אותו, הם לא יכולים ליישם אותו. ואז הם התחילו לזכור את שירותיי במשך שנים, עם צוותים שהייתי מטיס לשם, לאמן במשך שנים את אותם שחקנים, באימונים תנועתיים, אימונים אמוציונליים, אימונים... איך לזוז בצורה הזו. בנוסף לזה, גם הגוף צריך להיראות בצורה מסוימת, אז צריך לעבוד על הגוף, תזונה, צריך להגיע לגופות מטורפים בשביל להרשים זה. אז כל הדבר הזה אנחנו טיפלנו בזה ועזרנו איתו. יש פה הרבה מרכיב יצירתי בליצור תנועה של אש, זה נשמע לי פרויקט המון, כן. אז שוב, חוקרים, מתבוננים, שואלים, זה נהיה חלק מהתרגול שלי. אוקיי, אני נכנס לזה, צולל תוך זה. בשבילי זה הכל תרגול, וזה נקרא movement design, זה תחום שהוא לא קיים באמת, כאילו. למה? יש בעצם, אתה יודע, יש כוריאוגרפים. ברוס לי היה עושה איזה שנים. זה כוריאוגרפים או סטאנט קורדינטורס. זה משהו נפרד, הם מתעסקים רק בעיצוב של קרבות. אבל אני מדבר על איך הדמות זזה. וואו, אשכרה. באופן הרבה יותר כללי. אגב, בבוליווד העבודה היא הרבה יותר נהדרת מהוליווד, שגם בהוליווד עבדתי. כי בבוליווד, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל יש את הריקודים. כן. כל סרט מכיל את הריקודים. מה זה אומר? כל שחקן בבוליווד הוא איש תנועה מרשים מאוד. הם אנשי ריקוד, תנועה, הבאה, החל מהצבא, הכל נמצא. אז אפשר לעבוד איתם נורא בקלות, ביחס לאיזה שחקן יבשושי, שהשחקנים הגדולים, התחום של משחק מגיע מתיאטרון פיזי. אני גם הייתי בתיאטרון פיזי, עבדתי גם על הבמה, אז אני יודע ומכיר. זה המקור של תיאטרון. ובעצם איבדנו את המקור הזה. שחקנים היום, הם לא כל כך, הגוף שלהם משקר. הם עובדים הרבה עם הבעת הפנים, עם הטון של הקול, עם הטקסט, אבל הרבה פעמים הגוף זה כזה, מה? הגוף שלך אומר משהו אחר לגמרי. הם לא מספיק, השחקנים הגדולים היו כאלה, תמיד היו כאלה. ג'ים קרי לדוגמה. טוב. גרי אולדמן. כן. דניאל דיי לואיס. תום הרדי. מה הם בעצם, כן, אתה אומר? יש בהם פיזיות. יש בהם פיזיות, אתה רואה. ג'ים קרי זה ברור. טוב, כן. זה ברור, והבן אדם הוא איש גם של תרגול. הוא ראה, אתה יכול להסתכל את המהלך שלו, זה מהלך של תרגול. הוא ראה שהמשחק הוא כלום, הוא רק אפשרות לתרגול. אז הוא המשיך הלאה. הוא המשיך הלאה לתרגול האמיתי. יש קליפים מגוחכים שלו, תסתכל שהוא עובר רעיונות, והוא שובר שם את הביצים. כן, ברור. כי הוא מסרב לשחק את המשחק הזה. אז... דווקא אני חשבתי שיש את הגדולים ביותר, כאילו, כספית, שזה, אתה יודע, כל האבנג'רס וזה, ואני ראיתי דווקא את סקרלט ג'ואנסון עוברת, יש איזה דוקו כזה קצר על האימוני תנועה שלה, שזה אולי מה שאתה אומר, כוריאוגרפיה דווקא, של להיות, אתה יודע, בקרבות עם חייזרים, ומה כן, לא. הרבה פעמים אני לא מתרשם מהביצוע, אני דווקא מהמוסר עבודה, כן, כאילו איך הם... איזה עבודה זה דורש, אז זהו, אז אני אגיד לך, מבפנים, זה לא מה שזה מבחוץ. מה אתה אומר? והרבה פעמים, כן, אתה עובר איזשהם אימונים, אבל זה כזה, פעמיים בשבוע עושים איזה משהו, איזה 45 דקות, ואז עושים על זה דוקו ומנפחים את זה, והתנועה עצמה היא סטנטמן, אנשי פעלולים מחליפים אותך הרבה פעמים, וגם זוויות הצילום והכל. בעצם מבחינה תנועתית, כל מי שמבין בתנועה, תשאל את אוהד נהרין, תשאל איש לחימה, יגיד לך, אוי, לא. זו תנועה גרועה, כאילו. יש כמובן יוצא דופן. יש אנשים שהם יוצא דופן, שהם זזים בצורה... עכשיו ראיתי חבר, הראה לי קליפ של תום יורק. רוקד. מה, לוטוס פלאואר? כן. וואי, אחד הקטעים האלה. לא הכרתי את זה. מה אתה אומר? לא הכרתי את זה. עכשיו, עבד איתו שם כוריאוגרף, שאחרי זה שמעתי. אבל אתה רואה איש תנועה. איש תרגול. שומעים את זה במוזיקה גם. כן. אחותי עבדה איתם לא מעט. מה אתה אומר? כן. אחותי עבדה באבי רוד סטודיוס. היא כוכב עולה קצת בתחום הסאונד אינג'ינירינג. היא יוצרת בעצמה, אבל עברה ללונדון. אז היא עבדה ועובדת איתם לא מעט. גם שרה באלבומים שלהם קולות רקע. כן. יו, איזה משפחה. אבל הם גם נורא, אתה יודע, הם מחוברים לישראל. נכון. זה מפתיע אותי. נכון, נכון. וואי, ממש מעניין. אני ברשותך. נתקדם לדבר הבא, כי שגם אנחנו מתקרבים ממש לסיום, לצערי.
אז משהו שבא לי להתייחס אליו לפני שגם יש את השאלה האחרונה שאני רוצה לשאול אותך, אבל אני אגיד את זה כך. קודם כל, יש את העניין של הקפוארה, שאם אתה יכול, האם הסיפור הגדול על איך בעצם, אתה יודע, המורק, מה שנקרא, הידוע, על שהם התאמנו וזה היה נראה כמו ריקוד, אז לא עלו עליהם, ואז הם עשו, אתה יודע, כל הסיפור הזה. האם הוא אמיתי או שזה אגדת העם? זה קצת אגדת העם. יש פה איזשהו סיפור שבנו אותו היסטוריונים קצת, זו תמונה הרבה יותר מורכבת. אבל הסיפור עצמו הוא... הסיפור עצמו הוא יפה, כן. אבל גם ההיסטוריה היא מאוד מורכבת ויפה. היה פה משהו, היה פה התמרדות, היה פה כוח שעלה ויכולת תנועתית מסוימת שהיא מגיעה גם מהפיזיות. אותם אנשים ששרדו את הספינות הנוראיות האלה, ששרדו מהם אחוז קטן של האנשים. מי שרד את אותם מסעות מאפריקה לברזיל? העילית של העילית הפיזית. זה מכשיר להשבחת גזע. וואו, לא חשבתי. תחשוב, וביניהם הם עשו ילדים. בגלל זה אין בן אדם לבן בגמר האולימפי של 100 מטר כבר עשרות שנים. כן. זה רק... יש פה משהו מאוד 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 פוטנטי, ובפיזיות בברזיל, פעם ראשונה שנתקלתי בה, זה היה פשוט שוק לילד טוב חיפה. הייתי בברזיל פעם ראשונה בגיל 15, ומאז כל שנה נסעתי. עד היום? לא, אבל גם בשנים האחרונות, לא כל שנה, אבל בשנים האחרונות גם חזרתי ללמד ומלמד שם. אז יש שם משהו בפיזיות הזו שהוא כזה מטורף, שאפילו אומנות לחימה הרבה פעמים לא הייתה צריכה להיות כזו יעילה. כן. אתה רואה אנשים, היה לי איזה מישהו, חבר כזה, שהיה מסתובב בחוף הים, והטריק שלו היה מוכר ארטיקים, והטריק שלו היה מוריד רגע את ארגז ארטיקים, רץ מאחורי זוג שהולך, מחזיקים ידיים בים, ודופק סלטה קדימה מעליהם, בחול העמוק. נוחת מעליהם, מפחיד אותם. משהו, פיזיות הזויה. אתה יודע, אנשים, קרבות שאתה נכנס אליהם, קפוארה היא מאוד אלימה. מה שאנשים לא יודעים. אנשים מתים כל שנה בברזיל במעגלי קפוארה. מה אתה אומר? אני מתאגרף לדוגמה. הפחד הכי גדול שהרגשתי, היה בקפוארה, by far. הרבה יותר מתחומי לחימה, MMA או אגרוף או משהו כזה. יש שם משהו לא ידוע, מסוכן, שקורה ברחוב. למישהו נופלים מספריים מהכיס פתאום. מה אתה עושה עם מספריים ברחוב? אתה מבין שיש שם כוונות אחרות. ברזיל היא מקום מסוכן, מורכב, טעון, והקפוארה היא מאוד מלאה בסקס, מלאה ביצרים, ואתה יכול להתהפך עליך. היה לנו מקרה, היה לי מכר, נסע לברזיל, שיחק במעגל עם איזה ילד, הפיל אותו, הילד הלך נעלם. הוא חזר למחוא כפיים במעגל, הילד הגיע עם חתיכת פח, חורר אותו מאחור בכליות, דקר אותו, הוא נפל על הרצפה, הוא היה מאושפז תקופה בברזיל, לפני שיכלו להטיס אותו ארצה. זה תחום מאוד יצרי, מאוד אלים. עניין של כבוד זה היה כאילו. עניין של, כן, השפיל אותו. השפיל אותו בשכונה שלו בריו, מול האחרים. היה לי מקרים, שברו לי את האף, כמות פעמים שאני לא זוכר, הוציאו לי את הלסת מהמקום, בלעתי שיניים מביתות סיבוביות. עולם אלים, לא יעיל. אלימות ויעילות זה שני דברים אחרים. הלחימה הזו היא מאוד פיזית, אתה יוצר כוחות מטורפים של ביתות סיבוביות, של עוצמות מטורפות וטעות קטנה, אפילו טעות יכולה להיגמר ברע, אפילו לא בכוונה, אבל הרבה פעמים זה בכוונה. יש פה באמת, אנחנו יכולים להמשיך לנצח. יש אני לא יודע אם אתה ראית את הסרט הסמוראי האחרון עם תום הנקס. בוודאי. יש שם קטע שהוא נלחם מלמדים אותו להיות סמוראי, אומרים לו שם, הוא כזה כל פעם הוא מפיל אותו, והדרך שהוא מעביר אותו לצד השני, זה שהוא אומר לו כל פעם no mind. ואז כאילו, באמת הדבר הזה שאתה דיברת עליו גם מקודם, אבל גם אני חושב שהגדולים ביותר, גם בתחום הזה, זה נכנסים לפלואו כזה בדברים האלה. בטח, קפוארה מהצד לפחות נראה, כמו ממש פלואו. הקפוארה היא סוג של כישוף, ממש מדברים, כן, ממש מדברים בשפה הזו, יש איזו איכות, אנרגיה, כמו, קצת יש לה הקבלות לצ'י, אבל היא לא צ'י, היא נקראת אשה. זו האנרגיה של הקפוארה, האנרגיה שהיא גם מעבר לקפוארה, היא מגיעה מהקנדומבלה, היא מגיעה מהדתות האפריקאיות שהגיעו,
יש שם תפיסה גם רוחנית עמוקה, ואתה מייצר בתוך הקפוארה, יש מעגל חברתי עם מוזיקה, כולם מסתכלים, זה קורה ברחוב, הרבה פעמים אתה בלי חולצה, הרבה פעמים אתה גופות נורא יפים, ויכולות פיזיות כמעט סופרמניות, זה ממש משקר, ואתה נכנס לתוך, עם המוזיקה, עם הקצב, עם השירה, אתה נכנס לתוך איזה משהו, זה לימד אותי המון, זה פתח לי צוהר, בלי הקפוארה לא הייתי נמצא פה היום. ממש ניכר, תנועה שם זה הכל. כן, זה מאוד מאוד מאוד, זה פתח לי מעולם אומנויות הלחימה, שהוא כבר גדול, זה פתח לי עוד עולמות של מוזיקה, עולמות של הבאה, עולמות, איך להיכנס, איך להגיע, איך לצאת, הרבה מדברים על זה, איך להיכנס, איך לצאת. נגיד, היום נפגשנו. איך להיפגש, איך להיכנס למקום, לסיטואציה, לאיזה מעגל קפוארה, הגעת לאיזה עיר. זה דברים מסוכנים. אתה צריך לדעת איך להציג את עצמך, איך ללחוץ ידיים, מה לעשות, מה לא לעשות, עם מי לעשות, איך להודות, המון דברים. איך לנהל אירועים. בגיל 17 ניהלנו אירועים למאות אנשים. בתיזדו, טקס קבלת חגורות. לימדתי בטכניון בחיפה, קורס לסטודנטים בתואר ראשון, בגיל 16. נתתי להם ציון לסטודנטים. כל מיני סיטואציות שנזרקנו מהקפוארה, שהן היו מדהימות ונורא מחנכות. אני מלא הכרת תודה לזה, ולמורים שלי, ובעיקר למורה שלי, עידן הררי, שהוא היה השפעה אדירה, וכל מי שמכיר אותי, מכיר גם אותו. איזה יופי. טוב, אז אוקיי, אז אני ברשותך, יש הרבה דברים שלא ניגע בהם. וחבל לי. פעם הבאה. לפעם הבאה. גם טוב, יש הרבה. אז הדבר שכן חשוב לי שאיכשהו, לפני שמסיימים, תשלים, כי אני מהתוכן שלך למדתי על זה הרבה, שזה עניין היציבה. איך לעמוד, איך לשבת, איך זה. אם יש לך כמה טיפים כן קונקרטיים, שאתה יכול לתת בהקשר הזה של דברים למה זה חשוב ואיך משפרים את זה? וואו, אני הולך לבאס אותך שוב. למה, כן? כן, בסדר. אבל היציבה היא עוד שקר. מה אתה אומר? זאת אומרת, היציבה היא קיימת, אבל היא ישות דינמית, חיה. היא לא פוזיציה. אנחנו הפכנו את המילה יציבה לפוזיציה. את זה כבר הבין משה פלדנקרייז, ועוד לפניו פרידריך אלכסנדר טקניק. הם הבינו שהמילה הרבה יותר מתאימה למילה ארגון. גוף מאורגן היטב יכול לשבת בכל פוזיציה ולהיות בצמיחה ובהתפתחות בלי כאבים. הפוזיציה היא לא בעיה. הרי איך זה יכול להיות שהפוזיציה היא בעיה? תראה כמה אפשרויות יש לגוף, כמה דינמיות. זוכר שאמרתי מקודם שהמילים שלנו לפעמים הורסות את הגוף. אחת המילים שהורסות את הגוף זה עמוד השדרה. כי זה לא עמוד. זה לא עמוד. התשובה שלך בכלל לא מבאסת אותי, דרך אגב. תשובה מעולה. אז כן. הדבר הזה, הוא שולח אותך לחיפוש אחר. ואנחנו מתעסקים הרבה ביציבה, זה משהו שקשה מאוד לשנות אותו, וזה מתבצע דרך תהליך התבוננות דינמי של הישות האקטיבית הזו. הגלים בעמוד השדרה הם התחלה טובה לזה, התלייה והסקואט, כולם משפיעים על הארגון התנועתי. אבל הם לא מספיקים. יש צורך אחרי זה לקחת את זה הלאה, לתחכם את זה, ולעשות את זה לרמה שאתה יכול לשבת ולעשות פודקאסטים בכל פוזיציה שתרצה, וגם ללכת לריטריט ולשבת 10 שעות ביום במדיטציה, בלי לזוז, בלי להתגרד, ולא לחוות איזה, כן, אתה תחווה כאבים גם ככה, אבל לא לחוות משהו שיעצור אותך, ולשמור על היציבה לגיל 90. כל עוד הארגון הזה הוא שם, ואז הוא בעצם כמו להבה חיה, שכל הזמן מרימה את הגוף, ה-ground reaction force, כוח שעולה מן הקרקע, שהוא מקביל לכוח המשיכה, מנוגד לכוח המשיכה, כל הזמן מרים ותומך בך. השלד מרחף. השלד הוא לא קובייה על קובייה. יותר קרוב למודל של טנסגרטי, אם אתה מכיר את זה. לא. מודל מסוים של איכות מתפשטת, שמכילה גם אלמנטים חזקים, כמו העצמות שלנו, וגם אלמנטים מותחים, יותר מתוחים, כמו רצועות מסוימות. אז השלד שלנו הוא בעצם סוג של ספייסר. הוא מייצר ריווחים בתוך הרקמות הרכות, שהן מתוחות, האור וגם הפסיה והשרירים, וביחד נוצר המבנה החכם והגמיש הזה,
והוא מייצג את היציבה. וואו. ולא פוזיציה, שים את הקוביות ככה, הכל יהיה בסדר. שים את הקוביות ככה, הכל לא יהיה בסדר. שטויות. גוף תנועתי הוא גוף מאורגן, הוא גוף עם יציבה טובה. טוב, זו תשובה מעולה, אני ממש קיבלתי את מה שרציתי, זה מעולה. שאלה לסיום, ברשותך. מה העצה הכי טובה שאתה קיבלת בחיים שלך, שנראה לך, הביאה אותך להישגים מצד אחד, והחזיקה אותך בשיא, אתה יודע? העצה הכי טובה היא להיות בתוך השאלה, ולא להיות בתוך התשובה. אמרת את זה מקודם. כן. לא להטיף, לשאול שאלות, כן. זאת אומרת, החינוך שלנו הרבה פעמים מתרכז בתשובות, ובניסיון להגיע לתשובות, ואתה גם מקבל ניקוד על התשובות שאתה מספק. בעצם כל התשובות האלה לא נכונות. יש משפט שאני משתמש בו הרבה, של סטטיסטיקן מאוד ידוע, שאומר, all models are wrong, but some are useful. אין מודל שהוא נכון. ואנחנו יש לנו רק מודלים. מילים זה מודלים. אין לנו מגע עם האמת. היא לא חיה פה בעולמנו. אז אני חייב לצאת מנקודת הנחה שאני לא אגיע לתשובה נכונה. למה שאני לא... וזה לא אומר שאני נמנע מתשובות זמניות. זה בסדר, זה בסדר. תשובות הזמניות יופיעו, אבל אני לא נתלה בהן. וכל המודלים לא נכונים, וכל התשובות הן לא נכונות, אבל חלק מאוד שימושיות כדי לקחת אותי הלאה. אז אני חי בתוך השאלה. התרגול הוא לחיות בתוך השאלה, בלשאול שאלות, בלחנך לשאול שאלות. אתה רואה את זה בגישות חינוכיות מסוימות. יאנוש קורצ'אק, בניגוד אתה יודע, או אפילו באנתרופוסופיה, שזה לא איזה חסיד גדול, אבל יש דברים טובים, בניגוד לחינוך קלאסי, שבו אתה על תשובות. אנחנו לא יודעים לשאול שאלות. אנחנו לא צריכים teachers training program. אנחנו צריך student training program. אני לא מסתכל על עצמי בראש ובראשונה בתור מורה, אני מסתכל על עצמי בתור תלמיד. מתוך המקום הזה יש לי מה לחלוק, וזה הכל כרוך בשאלה ובאיכות הזו של השאלה. מדהים. זה טוב, זה מאוד מתחבר למה שאני עושה פה, וגם קפץ לי עניין התשובה כחזרה בתשובה, שמאוד קשור פה. מרתק, ואני מרגיש שאנחנו יכולנו לדבר עוד 2.5 לפחות, אז ממש תודה, עידו. בשמחה, תודה לך. שמח שעברת פה בביקורך בישראל. תודה רבה. תודה, ותודה לכל מי שהאזין.